התחלנו. ערב טוב לכולם. ברשות רבשי היקר. השיעור הזה יהיה לרפואת מרדכי בן מזל. שולה בת סימי. וגם למשיח צורי שדאי בן מרים. כן. חנה בת בת שבע. אנחנו, בשבילי זה היסטוריה לבוא לכאן. כאן גדלתי, בדיוק פה במקום הזה, תחכמוני, מרום ישראל. אחי, הוא רב במונסי כבר, הוא לומד שם איזה 23 שנים. והרב התחיל לחזק אותו בתחילת הדרך פה. היה נער בין 16, 17, 18, הוא והחבר'ה שלו. מהפכה בבת ים, ברוך השם. יש כאן את בנו של רבי עזרא ברידס, עליו השלום. רב עזרא ברידס, הוא לימד אותי לבר מצווה. לימד אותי פעם ראשונה להתפלל בסידור, להניח תפילין. החזן המעולל. אבא שלי, עליו השלום, היה בא לבית כנסת רק בשביל לראות אותו. אומר לי, נלך למרום, היינו גרים רחוק קצת. היה לנו בית כנסת דבוק לבית. אמר, לא, לא, חייבים לשמוע את ברידס, עדותיך. זה צמרבורות נהיה לי עכשיו. זה היסטוריה. גם חתנו, רבי דוד שירו, לעניות דעתי, הוא חזן הכי גדול בעולם. גם כן, אנחנו ידידים בברוקלין, קהילה חלבית, שערי ציון. שערי ציון. טוב, היסטוריה, ברוך השם. לצערנו הרב, אנחנו עדים לשנתיים של מידת הדין לחוצה מאוד פה בארץ. הדברים הולכים ומחמירים משבוע לשבוע. לא איש בשורות אנוכי. רבות מחשבות בלב איש ועצת השם יתקום. ואפשר גם להוסיף, רבות מחשבות בלב הרשעים ועצת השם תקפה עליהם מה שהוא רוצה. לא יעזור להם שום דבר, אלה עם התוכניות שלהם, תו כזה ותו כזה ובידוד כזה, שום דבר לא יעזור. הקדוש ברוך הוא הפעם, איך אומרים? זה לא רק עזרה. עד עכשיו עזרות, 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 סתירה קטנה, עונש קטן. עכשיו, כמו שאמר החפץ חיים במשל המפורסם שלו, שאלו אותו כבר אז, שהתחיל מלחמת העולם הראשונה, אז אמר להם, מה קרה פתאום? עכשיו שבחרו מיליונים מתים, תראו מה היה בעולם. אז הוא אמר, אחד שיש לו מקולת, שנים אנשים באים, תרשום, תרשום, תרשום. אז כל פעם, פעם בכמה זמן זורקים לו איזה משהו. קח 100 שקל, קח 200, קח 300. אבל חוב, איך אומרים? בעינו עומד. ואיך זה בארץ היום? עדיין אנשים רושמים שכבר אין מקולות. אין מקולות כבר, נכון? הכל סופרמרקט. הכל אשראי. אנחנו פה בשכונות, פה היה פה מקולת בהרצל גוטמן, גם עליו השלום. כל יום הייתי בא אליו, גוטמן, תרשום. ככה היה פה, המקולות פה. אז באו לחפץ חיים, אמרו לו, מה הלחץ? אז אמר, זה בעל מקולת, שנים, אנשים בשכונה באים, קצת זורקים, לוקחים, ופנקס מלא בחובות. יום אחד בעל המקולת, איך אומרים, הקשיח עמדה, אומר, רבותיי, תסורו לחנות לשלם את החובות. מה קרה? 10 שנים, אתה נותן לנו יד חופשית, מה עכשיו הלחץ? מהר, מהר, כל שעתיים מתלפן, נו, יש לכם חוב, תגיעו. טוב, טוב, עוד מעט. לא, לא, עכשיו, עכשיו. אז התחילו לדבר על שכונה, מה קורה? בבית השתגע, מה הולך פה? שבאו אליו, אמרו לו, תגיד, מה עכשיו אתה מלחיץ אותנו? אמר להם, עוד שבוע אני סוגר את החנות. הכל נגמר. אז לפני שאני סוגר, אני גובה חובות. זה עכשיו המצב. זה מה שהוא החליט, לא יעזור שום דבר. מה כפור, ראיתם איזו שריפה הייתה אתמול בירושלים? אי אפשר להאמין, איזה אש. איזה אש. והאש של פה זה 1/60 מהאש של הגיהנום. תארו לכם מה הולך שם. כבר התחילו להגיד, נביא עזרא מיוון, מי עזר להם? השותף שלהם, אבו מאזן.
הוא אומר, אז אני בא לעזור להם. הבנתם? הם באים, עושים לנו פה הצתות, כל הזמן אש, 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 אחר כך אומרים, בואו נעזור לכם לחבות את האש, חיי אדם חשוב. עד מתי עולם הבלוף הזה, מה יהיה פה? העבדים השלו בנו פורקן מידם. וכל זה, כיוון שלא קיימנו, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. פה שורש הבעיה. אם היינו כולנו מבחינת כל בוקר, במה אני צריך להשתפר היום, על מה אני צריך לעבוד, היינו באמת יראת שמיים, אז למה שנקבל סתירות? אבא שיש לו ילד שיש לו יראת שמיים, היינו נראה בעצם קושייה קצת, שקשה קצת להבין אותה. יש לנו בפרשה בן סורר ומורה. פרשת כי תצא. בן סורר ומורה ראינו דבר קצת לא מובן. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא שופט את האדם באשר הוא שם. לא שייך לתת עונש כמה חודשים לפני שאדם יעשה את העבירה. אם לישמעאל השם לא הסכים לתת, וראית מה יצא מזה, כי מה נעשה? עוד לא הגיע זמנו. אז למה בבן סורר יהודי שהלך לישיבה, יש לו הורים דתיים, אומרים, תראה, הוא מתחיל להרביץ עכשיו סטייקים ויין איטלקי וככה, וזה דרך אגב, מאיזה גיל עד איזה גיל זה בן סורר מורה, מי יודע? כמה זמן, כמה ימים, מי יכול להגיד לי, בחייו, כמה ימים הוא יכול ליפול בקטגוריה הזאת? מגיל 13 עד 13 ושלושה חודשים. זהו. 89 יום וקצת פחות מ-90 יום. ברגע שהוא נהפך ל-13 ושלושה חודשים, הוא כבר לא בקטגוריה של בן. אי אפשר לקרוא לו בן. זהו, הוא ראוי להתחתן כבר. ראוי להתחתן. אז כל הסיפור זה 90 יום. 90 יום האלה, הסיכוי שיקרה כזה דבר זה 1 ל-100 מיליארד. זה אף פעם לא קרה, חז"ל אומרים. זה רק כאילו משל כזה ללמד מוסר. יש פה המון מוסר השכל פה, בסיפור הזה, המון. עכשיו נראה גם מה זה נוגע אלינו. לא היה מעולם כזה דבר. קודם כל, פשיטה שאף זוג הורים לא ייקחו את הילד שלהם לבית דין כדי שיסכלו אותו באבנים, גם אם הוא רוצח בפועל. אין, הורה לא יכול לעשות כזה דבר. לא יכול. אם יתפסו, יתפסו. אבל אני לא מביא אותו לסנדרין שיוציאו אותו להורג בסקילה, שיפוצצו לו את הראש באבנים, זרקו אותו מההר שם, יורידו עליו סלע, סקילה, מי יכול לראות כזה דבר? אבל יש לזה סיבה עוד יותר עמוקה. קודם כל, הבושה היא נוראית. היום אנשים יש להם ילד אוף דה דרך, ירד, קצת מתחיל לזייף, איזה בושות, כל הזמן חושבים מה יגידו בשכונה. פה בארץ זה לא כל כך, בגלל שאין פה שכונות חרדיות סגורות. אבל באמריקה יש לך אזורים, הכל סגור שם, זה כולם חרדים. אז יש אחד מסתובב עם ג'ינס, כמו חילוני או איזה חסיד שסרח, מיד יודעים כולם. לא כמו פה עכשיו שכונות מעורבות, חולון, בת ים, יש מלא חילונים, אז רואים אחד עם ג'ינס עם חורים, לא יודעים שזה לפני חודש הפסיק לשמור שבת. לא יודעים, אלא אם כן מישהו מכיר אותו אישית. שם אין מציאות. אם מישהו מסתובב ככה עם איזה כובע, ומתלבש כמו גוי, אז מיד מבינים כולם, זה שייך לאחד המשפחות, פה ירד מהדר, אז הבושה היא נוראית. זה משליך גם על האחים ועל האחיות גם בשידוכים. בעולם החרדי יש קודים של התנהגות, חלק מהם מוצדקים, חלק לא, לצערנו הרב. לפעמים עושים עוול לאנשים חפים מפשע. דוגמה, יש לך משפחה 13 ילדים, אחד ירד מהדרך, 12 יסבלו עכשיו, מסכנים, צדיקים גמורים וזה. מה עכשיו זה נוגע לך שיש להם אח אחד שברח לאיזה מקום ונהיה גוי? מה זה עכשיו נוגע אליך? פעם אחד אמר לי, תראה, כתוב, נושא אישה יבדוק באחיה. מה הטעם? מי יודע? מה שייך אחים לאישה? היא הולכת לבית יעקב, צדקת, צנועה, כל היום לומדת, אני יודע, משנה ברורה, אלקוט יוסף, לא משנה מה. היא צדקת גמורה. יש לה עכשיו איזה אח פושטק, אני יודע מה, מהמר. מה זה שייך? מה, יעקב ועשיו היו באותו בית, חיים אוכלים באותו שולחן. מה? מה, יעקב נהיה כמור? מה זה שייך עכשיו באותו בית? כל אחד הולך לכיוון שלו, בודקים את האדם מי הוא, מה? אישה יש לה כוח להחזיר בתשובה, למה להחזיר את אחיה?
ואולי היא אחות הקטנה, אולי אח שלה בן 40 והיא בת 18, אז מה עכשיו רוזר? יש לה אח נרקומן בן 40, אז היא צריכה לסבול, מסכנה, היא בעצמה נגאלת ממנו. היא לא מדברת איתו בכלל. היא יש לה השקפה, היא חזקה, היא מועדת להיות רבנית. אז למה היא צריכה לסבול בגלל אחיה? התשובה, אין שום קשר בינה לבין אחיה, ובדור הזה לא בודקים בכלל באחיה. בכלל. אז למה אז היו בודקים? פשוט מאוד. נשים עד לפני 100 שנה לא היו הולכות ללמוד בבית ספר, בישיבות. לא היו יודעות כרוך טוב, לא היו יודעות כלום. מבחינת תורה אין להם מורה. הן חתלות, טפלות בתרנגולים, בכבשים, אוספות ביצים, חותכות ירקות, מוכרות בשוק. מה שאישה עושה, כביסה. אז אין לה שום דרך ללמוד. לא חומש, לא רשי, לא הלכה, לא כלום. אז מאיפה היא תלמד? רק מהאחים. חוזרים הביתה מהתלמוד תורה, יושבים, חוזרים על החומר, לא לומדים, שולחן שבת. אז אם יש לה אחים בני תורה, אז היא סופגת מהם הרבה תורה במשך השנים. אז אומרים לך, תבדוק מי האחים שלה, שתהיה כמותם, היא גדלה בבית של רבנים, זה אברך, זה תלמיד חכם. אבל היום נשים רוכשות השכלה תורנית בעצמם, היא יכולה להיות רבנית יותר טובה מאח שלה, שהוא בישיבה. היא יודעת יותר טוב, מדקלמת חנבי והלכות, בקיאה, היא יודעת דינים של משנה וגמרה גם אפילו. אז מה שייך אחיה? היא בעצמה בנתה את עצמה, היא הלכה לישיבה, 18 שנה למדה, היא מתחתן. אז זה לא שייך היום, השתנה העולם, השתנו הדברים, הרבה דברים השתנו הדברים. אישה היום בודקים מי. כמובן שאם כל האחים הם רעים, כולם ירדו, אז זה לא טוב, אני אבוא לך בחגים, זה אצלך לשבתם בשבילך, לא נעים ליד הילדים, כן. יותר מסובך זה ההורים. יש לך עכשיו בחורה טובה, צדקת וזה, בעלת תשובה, אבל ההורים שלה זוג שמאלני ממרץ. אני מכיר מקרה, אחד מהאנשים שחיזקתי אותו, שידרו לו שידוך, ואחרי שכבר נקשר בעבותות של אהבה מהבחורה, מה התברר? שאימא של הבחורה היא, יש לה נטיות הפוכות. אז היא חיה עם עוד אישה, ועכשיו היא רוצה לעמוד איתה בחופה. מסכן. איזה מכה. מצד אחד הבחורה עצמה סולדת מהאימא, היא לא רוצה להסתכל עליה אפילו. אבל מה נעשה? זה אימא שלה, היא צריכה להיות בחתונה. ואת מי רוצה להביא החתונה? אחת שמצאה בסדום, בסן פרנסיסקו שם. רוצה לעמוד איתה עכשיו, איזה בושות, תראו אותה בווידאו, עמדו שם רבנים, התחילו לדקלם, נתנו לשון הרע, לשון אין לה עצם. זה מתחיל כמו הנוצות ברוח. אז כבר הוא השקל לבטל את השידוך. אבל זה לא איזה עכשיו אחד שהוא חרדי מלידה, יציעו לו עוד 200 שידוכים. עד שכבר תפס מישהי שמתאימה, בעלת תשובה רצינית, והלך לדעת תורה, פסקו לו להתחתן איתה. מה לעשות? אין לו לעשות, זה העולם היום. לפי מרן, אפילו שההורים שלכם לא הכי צדיקים בעולם, אתה עדיין חייב בכבודם. אבל יש פתרון. מה הפתרון? אם הם אפיקורסים ומפריעים ומחבלים וזורקים מילים והם השפעה רע על הילדים, תעבור רחוק. רחוק. לא יודע, הם גרים בת ים, תעבור לצפת, לא יודע לאיפה. לירושלים, מקום שהם לא יהיו קרובים. אם הם יבואו עד לשם, תבוא אלינו, למונסי. תרוויח מכל הבחינות. אז כבר הם יהיה להם קשה לבוא. איך שהעולם הזה נהיה עוד מעט דבר אפשרי לטוס. עכשיו יש את הווירוס החדש הזה, דלטה פלוס. אומרים שזה קטלני ומדבק פי אלף. תראו באיזה, עכשיו בא אחד קולומביאני חדש עכשיו. איך אומרים, זה נהיה אינטרנשיונל. הקדוש ברוך הוא באישית לוחצת. זה כמו אחד שמחזיק בחבל. עד עכשיו, כל אתם מכירים את הבריונים האלה שעושים משיכה בחבל? אז באים איזה 5 אנשים נגד 1. הם מושכים והוא מחזיק. אבל לא באמת מושך, הוא רק מתנגד. מושכים, מושכים, כלום, לא זז החבל, הוא רק מחזיק ככה, מחייך. עד שעכשיו הם העלילו את העצבים, זה ככה, בום, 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 כל 5 נופלים, בום, על הרצפה, פלשים באפר. זה השם עכשיו עושה. עכשיו עם החבל, ככה, בום, בום, בום,
כל העולם שריפות, כל העולם שיטפונות, טורקיה עולה באש, קליפורניה עולה באש, נבדה עולה באש, הרים פה, כל הפסוקים האלה בתהילים פתאום מקבלים משמעות. הרים כדונג נמסו, שיטפונות, ראיתם, אם הייתם רואים איזה שיטפונות היו באירופה, אי אפשר היה להאמין כזה דבר. כמו מפלי הניאגר, הבאים ברחובות, המים מגיעים איזה 10 מטר גובה, שוטפים איתם את כל המכוניות, והאנשים, והעצים, והכל לוקח דברים מהבתים של האנשים, הפספורטים שלהם, והאוכל, והצלחות, והשולחנות, והכיסאות, והמקררים, הכל ככה, ברחובות, קילומטרים, אי אפשר להאמין. איזה מידת הדין. אתם יודעים איזה אונס זה לבן אדם שכל הבית שלו נשטף? תמונות של החתונה שלו, תמונות של הילדים שנולדו, תמונות של ההורים עליהם השלום, כל הכתבים שהוא כתב עכשיו בספרים, אם זה מדובר על אדם מירא שמיים, הכל נסחף. איפה עכשיו תשקם את כל זה? בגדים שלך נרסים, חליפות שלך נרסים, שעונים, מסמכים חשובים, תעודות לידה. אין לך כלום, פתאום אתה נשאר בלי כלום. אתה נשאר עם זוג בגדים רטובים, ואין לך שום דבר, האוטו הלך. אם היה לך מזומנים מוחבאים בבית, אז הכל גם כן הלך. ברגע אחד, השם מוחק את הבן אדם. אפשר קצת לקבל הבנה מה זה היה בסדום, ומה זה היה בדור המבול. מה האנשים עברו אז? והאם העולם למד משהו מזה? אתם רואים שעולם כמנהגו נוהג. אז בואו רגע נחזור רגע לעניין, ננסה ללמוד מזה משהו. בן סורר ומורה, הסיכוי שיקרה כזה דבר הוא לא קיים. למה? קודם כל, אמרתי, זה רק 3 חודשים. בית ההורים מהבושה לא יגידו מילה. עדיף להם היה לשתוק, תן לו שיעבור את הזמן הזה ונגמר. שילך, יתחתן, שעשה מה שרוצה. דבר שלישי, מאיפה הוא יביא עכשיו יין איטלקי יקר וזה, מה זה פה? זה כמו פה, אתה בא לחנות וקונה בקבוקים? זה היה צריך, אתם יודעים, אחד עכשיו בשריפה, בחור דתי, היה לו יקב. 7 מיליון שקלים יין בחביות נשרף לו. וראינו אותו אתמול, מה הוא אמר? השם נתן, השם לקח. יש לי עכשיו אמונה גדולה בזכות זה. רוב האנשים היו אומרים, נחלשתי מאוד באמונה. איך השם עשה לי כזה דבר, עבודה של שנים, ינות, של שנים בישלנו אותם בחביות. 15 שנה, אתם יודעים מה זה? 15 שנה, יש לך מאות ליטרים בכל חבית. הכל נשרף, השקעה, 7 מיליון שקל אתה נמחק, אתה חייב לבנקים, חובות. נורא זה. עומד ככה, לא בוכה, לא צועק, לא משתולל, לא מגדף כלפי שמיה, כלום. זה גם כן מדרגה גדולה. אומרים, אלא, השם לא מביא לאדם ניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו. לפעמים הוא בוחר את הטובים האלה כדי לתת להם את המקדרה, מרוויחים איזה קידוש השם, שבן בא ואומר, אין לי שום טרוניה על השם. זה מחזק הרבה אנשים, אומרים, אז אם ככה, מה יש לי להגיד? אני הרבה פעמים ככה מתאכזב על כל מיני דברים שקורים בחיים. לא עובר רבע שעה, אני מקבל איזה טלפון מאיזה מסכן, אחרי שהוא פורט בפני את כל הצרות והאיסורים שלו, אני אומר, וואה, אני עוד הייתי צריך להרים לחיים על הצרות שלי. אחרי ששמעתי את זה, מה הוא עבר. גמרנו, אתה מתחזק. דרך אגב, אני אשאל לכם שאלה, אדם שמשווה את הצרות שלו לאדם אחר, זה יש לזה מקור בהלכה או שזה, הרי אומרים, צרת רבים, נחמה טיפשים. מה אומרים אנשים? צרת רבים, חצי נחמה. אז מה עונים להם? לא, צרת רבים זה לא חצי נחמה, צרת רבים זה נחמה טיפשים. כי אם כל החבר'ה שלך בישיבה נהיו גדולי הדור, תלמידי חכמים, ואתה מנקה רחובות, איך זה בדיוק עכשיו, אתה עדיין כלום. ואם הם כולם נהיו מנקי רחובות, איך זה בדיוק עוזר לך? אתה עדיין מנקי רחובות. אתה לא יודע לפתוח ספר. אז עדיין נשארת עם הארץ. איך זה משפיע אם החברים שלך נהיו גדולי תורה או שנשארו עמי ארצות? איך זה משפיע עליך ביום הדין? אז במה אתה מתנחם? בזה שהם גם כן עמי ארצות? איך זה אמור לשמח אותך?
נכון? אז ההיגיון, מה, מי מהשניים צודק? צרת רבים נחמה טיפשים או צרת רבים חצי נחמה? מה אתם אומרים? אדם חכם, איך אמור לחשוב? שזה נחמה טיפשים. אבל מה אני אעשה שהגמרה חולקת עליי? ועל ההיגיון שלנו. הגמרה חולקת. מי יכול להביא לי ראיה מהגמרה שצרה של מישהו אחר היא כן נחמה לאדם שהוא בצרות? זה נשמע קצת מוזר. נראה קטנות באמונה. זה ראיה אבל מגמרה משהו, ראיה פצצה. אבי יוחנן עם השם, זה השם של הרב העשירי שלו. אולי אני אגיד? יש לי תשובה? כן. אם הוא לא יכול להתמודד, גם אני יכול להתמודד. זה מציאות, אבל מגמרה, תביאו לי גמרה ספציפית. אני אגיד לכם, רבי עקיבא הלך ללמוד 24 שנים. נכון? עכשיו, הוא שם את הנסיכה רחל שגדלה בארמון, שם אותה בבית מקש. אמר לה יום אחד, אני אשיר, אני אביא לך תכשיט ירושלים של זהב וכו'. אז עכשיו, שהוא עזב אותה, הייתה לבד, אין חשמל, תחשבו, באיגלו כזה מקש, חושך בלילה, רוחות, לא יודע מה, גשמים, שלגים, לא יודע מה. והיא לבד שם, איזה פחד. רק מזה, רק מהמציאות, תחשוב, אישה עכשיו לבד, היא גרה בארמון, היה לה משרתים, שוטפים לה את הרגליים, חפשים לה את הבגדים, היא ויתרה על הכל בשביל שיהיה לה בעל תלמיד חכם, בגיל 40, עם הארץ, לא יודע קרוא וכתוב, שולחת אותו, זה לא כמו היום, יש לך בטלפון, בווידאו, אשתי, מה נשמע? עוד כמה ימים אני חוזר. עוד אתה מדבר, רואה את הבן אדם, משהו. לא היה כלום, אין תקשורת, אין טלפון, אין דרך, אין... הלכת? זהו זה. מי יודע אם אי פעם יראו אותך. והיא לבד בעולם, ומה השם שלח לה? את אליהו הנביא בתחפושת של אני, גברת, יש לכם הרבה קש, אתם עשירים, אולי אתם תתנו לי קש, גם לי אין קש. אולי תנו לי קצת קש. כך, בבקשה, הקש יש להם הרבה. אז נתנו לו קש, ולמה השם עשה את זה? שלתת להם להרגיש טוב. רואים שכך הוא מסכים, שזה הפסיכולוגיה של האדם. שרואה שגם מישהו אחר במצב יותר גרוע משלו, זה אמור לנחם אותו. אם לא, אז מה הגמרא מביאה כזה מעשה? זה ביזיון, זה לא דבר שאמור ללמד אותנו איך להתנהג, זה הפוך. אלא מכאן רואים שזה בסדר, זה הטבע, אין מה לעשות. טבע האדם. אז נחזור לבן הסורר הזה. אז מהבושה אף אחד לא יסגיר אותו, רוב הסיכויים שזה לא יקרה כזה דבר. אבל השאלה היא, איך השם אמר לסקול אותו? אני לא מבין. הרי גנב, עונשו לא מוות בסקילה. הוא הולך, הרי סופו שהוא, שיהיה ליסטים, שישדוד את הבריות. כמו נרקומן. היה בן אדם טוב, נכנס לסמים, אחרי כמה חודשים, מה קורה? נהיה גנב. בעל כורחו, צריך לצרוך את הסם. מתחיל לשבור מכוניות, גונב להורים שלו, גונב לאחים שלו, גונב לאורחים שבאים לשבת, גונב במקווה, גונב מהקופות צדקה בבית כנסת. מה, הוא כזה בן אדם רע? לפני שהוא היה נרקומן, הוא היה עושה כאלה דברים? לא, מעולם הוא לא גנב. היה ילד טוב, עוזר בבית, היה לו איזה טראומה, נכנס לו עלינו לשטות הזאת שנקרא סמים. עכשיו כולם סובלים בגלל זה. אז עכשיו הוא הולך וגונב כל שני וחמישי, המשטרה דופקים לך בדלת. בואי נה, הבן שלך ראינו אותו במצלמות פה, ראינו אותו שם, ראינו אותו במקווה, ראינו אותו זה. השכנים דתיים לא רוצים להגיש תלונה. אומר, מה אתם רוצים שאני אעשה? תכניסו אותו בכלא, 10 שנים, סגרו אותו בכלוב. אני לא נעים לי מהשכנים. מה אני יכול לעשות? מה אני אעשה? הכניס אותו אקדח בראש. הוא לא שומע. הוא הולך, בגלל שהוא כבר הגיע למצב כזה, אז הוא הולך, אז הוא אומר, אז התורה בעצם... אמנם אז לא היה את המצב הזה של הסמים כמו היום, אבל זה בעצם על אותו עיקרון, שהוא ילך לשדוד אנשים. אז כדי שהוא לא יהיה שור מועד, הרוג אותו עכשיו יחסית זכאי, אמנם הוא כבר בר מצווה, אבל הוא לא הספיק הרבה לגנוב, הרוג אותו עכשיו לטובתו. איך אומרים? רשעים ישנים, טוב להם, טוב לעולם. טוב לעולם פשיטה, אבל למה טוב להם? הם עושים פחות עבירות. בסוף הם יגידו להשם, אז אם ככה, למה לא נתת לי לישון כל החיים? היית מרדים אותי. פעם איזה אחד אמר באמריקה, עליי שהיה איזה כדור
שאפשר לתת לילדים בגיל 14 ושיתעוררו בגיל 21. יש הלכה טובה. השלדים האלה הם אתגר לא פשוט. באמריקה אין את הדאגה הזאת של הצבא. פה שם יעזור. פה צריכים צבא, למה צריכים צבא? למה צריכים צבא? כי תצא למלחמה, נכון? פעם לפעמים זה מלחמת רשות, פעם זה מלחמת מצווה. מלחמת צבא, מבינים, צריכים צבא, השם צבא, הולכים ועושים, כן? מלחמת רשות, דרך אגב, מה שכתוב, ראיתי שכתוב שמדובר פה במלחמת רשות, כי אם כן, מה כתוב ושבית השוויה? אבל זה לא יודע, אני לא יודע מה המקור לזה, אבל זה לא נכון. כי גם במלחמת מצווה, קודם כל נותנים לאויב רשות להיכנה. לא ישר הורגים אותם. מה שכתוב לא תחיה, הכוונה אל תיתן להם אוכל ומים ותעזור להם להמשיך לחיות. אבל לא כתוב הכוונה להרוג אותם, אלא אם הם נכנעים ומפסיקים העבודה זרה ומשמידים את כל העבודה זרה ומקבלים על עצמם שבע מצוות בני נוח, משאירים אותם תושבים להיות. תושב, ואם הם רוצים להתגייר, להיות יהודים, גם זה אפשר. אבל הם לא מכריחים אותם להתגייר. תישאר פה בארץ, אל תעשה עבירות בפרסיה, אל תחלל לנו שבתות פה ברחובות, והבית שלך תאכל חזיר, תאכל מה שאתה רוצה, מה זה ענייננו? אתה גוי, מותר לך לאכול. שמור שבע מצוות בני נוח, אל תסתבך פה עם השלטון, אל תהיה אנטישמי, אל תעשה, תישאר לגור פה. עד רבה, נתנים לו עבודה ועובדים איתו וזה. אם הם לא רוצים, יכולים לעזוב את הארץ, צאו, תלכו למקום אחר. אבל הם יעשו שם, הם ייקחו את הפסלים איתם, שיקחו. אין לנו, אנחנו חיוב להשמיד להם את העבודה הזרה. יש לנו חיוב לתאר את הארץ, וביער את הארה מקרבך. אין לנו עניין ללכת לסין, אם היה לנו את הכוח, ולהגיד לסין, אם באנו ללמד אתכם איך להתנהג, שוברים לכם את כל הפסלים, או בהודו. זה לא ענייננו. מה שכתוב ביער טהרה, הכוונה מקרבך, לא מכל העולם. אנחנו לא השריף של העולם. מה שהם יעשו, זה השם כבר יטפל בהם. אבל שהם באים בתוכנו, אז זה כבר בעיה. זה עושה לך כנסייה פה בתל אביב, כנסייה פה בחולון, לא יודע מה, כל מיני בתים של עבודה זרה בחיפה יש להם. קנו את נובה, כן. דרך אגב, תדע לך, זה אנחנו חייבים הכרת הטוב גדולה לטראמפ. אם לא טראמפ, כבר הסינים היום משתלטים על המדינה היום. הוא קרא לביבי ואמר לו, מה זה אתם מתחילים למכור את כל החברות הגדולות לסינים? הייטק, תנובה, היה להם דוח מודיעין. מה, אתם לא יודעים שהסינים יש להם כסף כמו חול? הם קונים את כל העולם? מה אתה תוכל לעשות? הם יהיו בלבטים של חברת חשמל, הם יקנו את כל החברות, את כל ההייטק, הם מרגלים לך בטלפונים, הם נכנסים לך במחשבים, עוד מעט הם שלטו על הממשלה פה. ואז הוא נתן לו פקודה, אין יותר סינים קונים, אסור למכור להם כלום. ביבי עם כל הניסיון שלו, לא ראה את הנולד. טראמפ אילץ אותו. אם לא טראמפ, היה להם היום עוד איזה 300-400 חברות מרכזיות בשוק. מה היית עושה? יש לך פה בגץ גם ככה שונא ישראל. יש להם, איך קוראים לזה? זה מין איזה אלרגיה כזאת למשהו שנשמע יהודי או ישראלי. כל דבר שהוא לא יהודי, הם מאוד מאוד מעריצים. וכל דבר שהוא שייך ליהדות, לתורה, יש להם אלרגיה. נגעלים. אז ברגע שיבוא סיני ויבוא יהודי לבית משפט, למי הם ילכו? לטובת מי? אתה מבין? אז... נחזור רגע לעניין, אז עכשיו השאלה היא, איך הקשבח הוא אמר א' לסקול אותו? הרי אם הוא גנב, ממתי סוקלים גנב? אין לגנב עונש מוות. אין לו. במקרה הכי גרוע צריך לשלם כפל. אם תפסו אותו, אם הוא הודה גם זה לא. היום בימינו גם אין לא דנים כנסות, אז אין גם כפל היום. אז יוצא פה מציאות כזאת, שא' מקרה, הבדין יכולים לשים אותו במאסר, כיוון שהוא כמו שור מועד, אומרים לו נסגור אותך במאסר. אבל לא יכולים לעשות לו כלום, אי אפשר להוציא אותו להורג. אלא אם כן יש מלך, המלך זה מעל הסנהדרין. המלך אומר עכשיו, מי שלא ילמד תורה כמו המלך חזקיהו, ידקר בחרב. ממתי הורגים מישהו שעושה ביטול תורה? לא הורגים. על פי דין תורה,
יכולים לנזוף בו, לנקוט נגדו סנקציות, להגיד לו עם הארץ, לבייש אותו, הכל טוב ויפה. להרוג בן אדם שלא רוצה לבוא ללמוד תורה, אין יותר בתורה. אין יותר, זה רצח. אם אתה תהרוג מישהו בגלל שהוא לא רוצה ללמוד תורה, זה רצח. צריכים להוציא אותך להורג. אלא אם כן אתה המלך, המלך זה מעל החוק. הוא אומר, רבותיי, מהיום ועלה, ממחר בבוקר, מישהו שיתפס גונב, אני קוראת לו את הראש. הוא יכול לעשות. ככה, מיד, בלי דין, בלי כלום. תופס אותו, הורג אותו. אבל פה מדובר על דין תורה עכשיו. בן סורם, הרי זה כתוב בתורה, זה לא איזה עכשיו איזה גזירה שגזרו החכמים לאור המצב. אז למה בישמעאל, כשבח הוא אמר באשר הוא שם, ופה לא רק שהוא שופט אותו לפני שיהיה מה שיהיה, אלא גם נותן לו עונש מוות. איך? ותגידו לי, נגיד שכבר היה על גזל עונש מוות, למה סקילה? מה, הוא יותר גרוע מרוצח? לרוצח נותנים סייף. בן אדם שהולך רוצח, רצח 100 איש, מה נותנים לו? קורטים לו את הראש. לא נורגים אותו בסקילה. סקילה זה שמור למחללי שבת, לעבודה זרה. יש רשימה של עבירות הכי חמור. משמע שרצח הוא פחות חמור מחילול שבת. חוץ מזה שהעונש יותר חמור של מחלל שבת, גם כל הסנקציות שנוקטים נגד מחלל שבת, לא נוקטים אותם נגד רוצח. אם יש רוצח שהיה שומר שבת, רוצח שהיה שומר, אני פעם ראיתי דין, פלא פלאים. אז דוגמה, כולם היו שומרים שבת. בזמן חז"ל, מי היה מחלל שבת? בפרסיה ודאי שלא. פעם ב-70 שנה. אז כולם היו שומרים שבת. עד לפני 220 שנה כולם היו שומרים שבת, בכל העולם, איפה שלא היית הולך. אז אם היה לך עכשיו אנשים שרבו מכות ואחד הרג את השני, רצח אותו, עצבן אותו, הלך, תפס איזה כיסא, שבר לו את הראש, הרג אותו. לא בשוגג, במזיד. הרג אותו במזיד, בשעת כעס. אז עכשיו, הוציאו אותו להורג, עכשיו צריכים לקבור אותו, אבל הוא היה שומר שבת. קוברים אותו במחלקה של רוצחים. כולם היו שומרי שבת, רוצח א', ב', ג', כולם שומרי שבת. אם בטעות קברו ביניהם מחלל שבת, שלא רוצח, לא רוצח. נחמד, אדם נחמד, אהוב על הבריות, אבל מחלל שבת. גלח בתער, בשבת, דוגמה, שני עבירות עושה ביחד. או שמדליק אש, הכל, תופר, לא משנה. עושה דברים, יעני, לא תגיד, אדם רע לב, מסוכן, פרוטקשן, סכינים, איומים, חטיפות, לא. אדם שאהוב על הבריות, אבל מחלל שבת. באו עדים, העידו עליו, לא מצאו סתירות בדין, הוציאו אותו להורג, תלו אותו, בערב הורידו את נבלתו. מה זה כללת אלוהים תלוי? מה הכוונה? רש"י מביא משל של המלך היה אח תאום, ועכשיו צריכים להוציא אותו להורג, ועכשיו רואים כולם שהמלך תלוי ככה עכשיו, זה ביזיון למלך. אז אומר, תורידו אותו מהר מהתלייה, מה הוא תלוי ככה? כולם מסתכלים עליו, נזכרים בי, אומרים, אני המלך תלוי על העץ הזה עכשיו. אז לכן תורידו אותו. אז עכשיו, אם בטעות קברו בין הרוצחים מחלל שבת, צריך לפתוח את הקבר ולהוציא אותו משם, זה ביזיון לרוצחים. מה אתה רוצה יותר מזה ראיה? כמה זה חמור חילול שבת. הרוצחים מתלוננים. הרוצחים מתלוננים. שמעתם כזה דבר? ראיתי במרכבות ארגמן חלק זין, סימן חף ג' רב מאיר אליהו. אז הוא נשאל שאלה מעניינת. אחד, צריכים לקבור אותו. אדם אחד מסוים שומר שבת. בזמנו הוא קנה קבר באיזה חלקה, והתברר שכבר לפני שהוא נפטר, קברו לידו מחלל שבת. מצד אחד, יש אפשרות, בבית קברות יש שתי קברים כרגע להציע לו. את מה שהוא קנה, והוא לא מבסוט, הוא אומר, אני לא רוצה לקבר ליד מחלל שבת. אומרים לו, נכונים להעביר אותך לקצה, אבל זה דבוק לחלקה של הגויים. כי באמריקה, לא יודע איך זה בארץ, אבל באמריקה יש חלקה של יהודים, יש רווח של 8 אמות, יש מקלים ב4 אמות, אבל 8 אמות, ואז קוברים את הגויים כבר. בדרך כלל עושים חומה, עושים גדר.
אבל נגיד אם אין גדר, אז משאירים מספיק היכר, שידעו, זה איזה שביל, מפה והלאה זה כולם גויים. אז עכשיו השאלה היא, נותנים לו קבר קרוב לגויים, כולם שם גויים בשורה, או שיהיה קבור בחלקה של היהודים, אבל ליד מחלל שבת. מה יותר גרוע? שניהם רע, אבל איזה יותר גרוע? אחרי פלפולים וראיות כהרגלו בקודש, חד משמעית, ללא שום ספק, הוא מראה לך, מוכיח לך, שעדיף לו להיקבר קרוב לגויים, עם היכר ביניהם של 8, ואם אי אפשר אז 4, מאשר להיקבר ליד המחלל שבת. השאלה היא, מה עכשיו היה קורה אם לא היה בכלל היכר? אין היכר, יש שתי עמות הפרש. נגיד, היה פעם גדר ונפלה. ממש קרוב לשל הגויים. מה יהיה אז הדין? הסברה שלי אומרת, עדיין עדיף. למה? התשובה היא פשוטה, מי יותר פושע בעיני השם? הגוי? או אותו מחלל שבת? אבל גם הגוי הוא עובד עבודה זרה, נגיד שהוא נוצרי אז הוא עובד עבודה זרה, או איזה בודהיסט או משהו, יכול להיות שהיה גנב, יכול להיות שהיה רוצח, לא חסר לגויים עבירות, כן? אז אולי שניהם פושעים. זה פושע נגד השם, וזה פושע נגד השם. אלא יש רמב״ם, רמב״ם אומר, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, מה זה עקום? עובד כוכבים ומזלות, משתחה ולשמש. עכשיו נולד לו לברוסלי הזה, נולדה לו איזה ילדה, כן? והוא רוצה עכשיו להודות לכל האלים. לא יודע, האל הזה, והאל הזה, והאל של היוונים, והאל של הסינים, וכל השטויות שלהם. ועל הדרך, הגיע לבית המקדש, מביא לכהן כבש ככה שמן, אומר לו, הרב כהן, אני רוצה להודות לאל שלכם, על זה שנתן לי ילדה סינית חמודה קטנה, הודיתי לכל מי שאפשר, עכשיו אני מודה לכם. קורבן נדבה. מקבלים ממנו, פלא, אבל מקבלים. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה. יוצא מפה שמי יותר גרוע? הוא עקום, עובד כוכבים מזלות, וזה מחלל שבת, הוא יותר מכעיס את השם. וזה גם סברה פשוטה, כי לאבא יש שתי ילדים, אחד גאון, השני אהבל. שניהם עושים בדיוק את אותה עבירה. על מי האבא כועס פי 10 יותר? על הגאון. מאלה, הוא עושה ככה מסכן. מה אפשר לצפות ממנו? אבל אתה שתעשה כזה דבר? אם בא לו הילד המתקשה, בוא נקרא, שהביא 60 בבחינה, והילד הגאון הביא 90, הוא בא, צועק עליו, איך התרשלת? למה קיבלת 90? איך 10 נקודות? מה, למה אתה לא לומד ברצינות? אומר, מה אתה רוצה ממני? תלך אליו, הוא 60. בשבילו 60 זה זכייה בפיס. מה אני יכול להגיד לו? הוא הגשים את מלוא הפוטנציאל שלו. מי יכול להביא לי ראיה לזה מהתורה? ששופטים את האדם לפי הפוטנציאל שלו. אין את אותו ציון לשני אנשים. ראובן ושמעון למדו אותם שעות של תורה בימי חייהם. אחד מקבל פי 100 יותר מהשני. יפה מאוד. משה ואהרון. פעם אחת כתוב משה ואהרון, פעם אחת אהרון ומשה. ללמדך ששניהם שקולים. שואלים, איזה שניהם שקולים? התורה לא קרואה אחרי אהרון. תורת משה עבדי. ומשה הגיע למדרגות יותר מאהרון. רואים את זה בתורה. גדול הנביאים. האיש משה ענב מכל אדם. זה משמע אפילו יותר מאהרון. קצת יותר. זאת אומרת, משה הגיע למדרגה קצת יותר גבוהה מאהרון. כל גדלותו של אהרון שהיא בלתי נתפסת, ורעך ושמח בליבו, איך אומרים, שום קינה לא היה לו, ועידום אהרון, מתים לו שני בנים קדושים, הוא לא מצייץ, לא מתלונן, אין לו טרוניה. הדרגה ענקית הייתה לו, אבל התורה מעידה שמשה הוא גדול הנביאים. אז אין פה ספק. אז למה אומרים לך ששניהם שקולים? כל אחד הגשים את אותו אחוז של הפוטנציאל שלו. דוגמה, אם הם הגשימו 99% ממה שהם יכלו, אז משה עשה את ה-99% שלו,
ואהרון עשה את ה-99, וה-99 של משה היה קצת יותר משל אהרון, אבל אהרון לא פחות ממשה, כי הוא גם כן עשה את ה... כי אי אפשר 100%, ואת חסרה הוא מעט מאלוקים. אם הוא 100%, אז הוא אל. איך הרמב״ם אומר? אילו ידעתי והייטיב. אם הייתי יודע את כל הסודות של השם, אני הייתי הוא. אי אפשר לדעת את הכל ולהיות כמו השם, ולהיות פחות ממנו. ברגע שאתה מגיע לכזה מדרגה, אז אתה חייב להיות הוא. הבנתם מה העניין? לא ייתכן שנברא והבורא יהיה להם את אותה רמה. זה ודאי שלא ייתכן. אז רבותיי, רק לסכם את הסוגיה הזאת, איך בכל זאת הקדוש ברוך הוא אמר לסקול אותו? בגלל שהוא אוהב סטייקים ויין והולך לשדות קצת אנשים כדי שיהיה לו לנפנף במנגל. איך? אם תגיד שעושים לו טובה, אז למה לישמעאל לא עשו טובה? ולנו? הם עושים לנו טובה. אני אשאל אתכם שאלה. אם היה שני כפתורים, כפתור אחד, אתה לוחץ, אין יותר ערבים בארץ. כפתור שני, יישארו הערבים בארץ. על איזה מהם היית לוחץ? תחשבו טוב. אני לא שואל שאלות רטוריות. אם אני שואל כזו שאלה, מה שמצחים לחשוב בה? מבחינת הרגש, מיד כולם ילחצו, יאללה, תן נתפטר מהם, לא יהיה פיגועים פה, לא ידרסו אותנו, לא נצטרך לעבור את כל הליצנות הזאת, יושבים לנו בכנסת, אני הריבון פה, אני האדון פה, תתבייש לך וזה, עזוב אותנו מהשטויות האלה. מצד שני, מי בנה לך את כל המדינה? מי בנה את כל הבניינים? מי סלל כבישים? מי מנקה את כל הזבל? מי עושה את כל העבודות שיפור? מי? מה תעשה פה? ישראלי לא מוכן לבוא לצבוע אפילו. אתה מתחנן, אני אשלם לך 60 שקל לשעה, הוא לא מוכן לבוא בכלל. דרך אגב, גם הם נהיו מפונקים. הם גם לא רוצים לבוא. איזה... 800 שקל ליום עבודה הם מבקשים. עורך דין, אמא, מה, נהיית עורך דין אחמד? תראו מה זה. איפה היה כאלה דברים? אבל עד היום, ברוך השם, הם עבדו ובנו וסללו וניקו. מה אתה יכול לעשות? אין לך פה מי שיעשה את העבודות האלה. אז אחד אמר לי, נביא סינים. אז יהיה לך אותה בעיה עם הסינים. באיזשהו שלב הם יקומו עליך. נכון, זה לא ישמעאל, אבל יהיה לך פה אוכלי חתולים, כלבים. אתם זוכרים שהביאו פועלים מתאילנד בפעם הראשונה לפני 30 שנה, מה קרה פה בארץ? כל הכלבים נעלמו. פתאום מסתכלים בארץ כולם, איפה הכלב שלך? לא יודע, נעלם, נהדר. חיפושים אחרי הכלב של איציק. במוחרת, הכלב של אבי. נעלמו מכאן כל הכלבים והחתולים. לצערנו, מאז אין תאילנדים פה. והארץ יש בה יותר כלבים מאנשים. אי אפשר ללכת ברחובות. אי אפשר ללכת. הכל גללים של כלבים. כל בן אדם שמסתובב ברחוב עם כלב. מי רוצה להסתובב בחום הזה ולחות כזאת ברחובות? מי שמסתובב ברחוב זה סימן שהוא חייב לקחת את הכלב לעשות את צרכיו. הרחובות מלאים בעשרות אלפי כלבים. כל בית, כל בניין, אתה שומע נביחות כל הזמן. איך נהיה מציאות שעם ישראל, העם הקדוש, העם הנבחר, נהפך למשרתים של החיה הכי טמאה בעולם, שזה כלב. מתוך 2 מיליון סוגי בעלי חיים, מה החיה הכי טמאה? בתורה. איפה זה כתוב בתורה? לא מדבר על קבלה. קבלה זה כבר סודות. אומרים לך, גלגולים של הרשעים הכי גדולים, מתגלגלים בכלבים וזה, אבל... מהתורה, מה משמע? אז כשברוך הוא קילל את הכלבים, למה? כי הם לא צייתו בתיבת נוח. היה ציווי לחיות לא להתרבות, לא לשמש וזה, והם לא שמעו. לכן כשברוך הוא מקפיד על החיה הזאת יותר מכל שאר החיות, יותר מחזיר אפילו. ומה הראיה? אתנן זונה ומחיר כלב אי אפשר להקריב לקדוש ברוך הוא. אם רוצים לעשות קניין חליפין, לתת לאיזה גוי, שמע, יש לי חזיר ואני צריך כבש, אתה רוצה חזיר ואני רוצה כבש, קח את החזיר, תן לי את הכבש.
נתן לך את הכבש, אתה הולך, מקריב אותו לבית המקדש. אין בעיה, שר. החלפת סוס, חמור עם כבש, אתה לוקח את הכבש, מקריב. אם יש לך כלב, ואתה נותן אותו לגוי, והגוי בתמורה לכלב נותן לך כבש, אתה רוצה להקריב אותו לבית המקדש? שם אמר, לא רוצה. אבל זה לא הכלב, זה כבש, טהור, כשר, יצא בית יוסף בשחיטה. זה חליפין על כלב, מחיר כלב, לא רוצה. למה? החזיר כן אתה רוצה, נחש כן, סוס כן, לא יודע מה, ודווקא כלב לא, משמע כן, אתה רואה שזה הכי גרוע. ואנשים נדבקים בזה, איך כתוב, קשורה בו ככלב? פה בדור, יש פה מעל מיליון איש במדינה קשורים בכלב, לא הכלב קשור בהם, הם קשורים בו ככלב. הרב אומר, ברק מצווה עושים שם... ברק מצווה, הרפורמים. הרפורמים שמים תפילין של $2,000 על הראש של הכלב. מזל טוב! ראו שלט, אהבת לכם בך כמותה. כבר לא צריך שלטים, זה כבר מציאות. הם משרתים את הכלב. בירחתי כבר או לא? לא. לא בירחתי. לא, בירחת. טוב, יש לנו שלוש סוגיות שראינו בפרשה. כי תצא למלחמה, אז אמרתי, אפשר גם רשות, גם מלחמת מצווה. כי אפילו שאתה במלחמת מצווה, ומה שכתוב לא תחיה אותם, הכוונה אחרי שהם שמה, אל תיתן להם אוכל, בואו, תנו לנו אוכל, תנו לנו מים, לכו לעזאזל, אתם עובדי עבודה זרה, תלכו מפה, תברחו מפה. אבל לא חייב להרוג אותם, הם נכנעים. הרמב״ם אומר, משאירים להם פתח לברוח. אין עניין להרוג. קודם כל קורא להם לשלום. זה דרך התורה. קודם כל שלום. תמיד עדיף שלום. השם אוהב את השלום. עושה שלום במרומיו. מה הראיה שאני צודק? רחב הזונה. זה היה מלחמת מצווה, לכבוש את הארץ. מה מכים אותה? היא עזרה למרגלים? בסדר גמור, אבל מלחמת מצווה, השם אמר, לא להחיות אף אחד, נכון? כתוב לא תחיה, אם הפשט לא תחיה, הכוונה להרוג בידיים, ניתן לך $5,000, תאכלי טוב, עזרת לנו. מה לסיפור? אבל אין ברירה, יש לנו ציווי מהשם. משמע אין בעיה, אתה יכול להחיות אותם, להשאיר אותם שיחיו, וגם שיתגיירו, והנה ראית מה קרה מזה, היא עוד התחתנה עם יהושע. זה בית ספר לבעלי תשובה, לכל הבנות שעשו כל מיני דברים נוראים בעבר שלהם, כל הזמן באות אליי בנות, אני מרגישה... גועל נפש, אני גלת מעצמי, אני לא יכולה, לא רוצה אפילו לצאת לשידוחים, איך בכלל שבחור ייקח כאן, אבל את כבר כמה שנים במדרשייה וצנועה וטובה, כן, אבל אתה יודע מה עברתי ומה עשיתי, והייתי עם גויים, והייתי עם כאלה וכאלה, והשם ירחם איזה פחד פחדים, לאיזה שפל יידרדרו. איך אני מרגיע אותם? בשנייה. אני אומר לה, תגיד, עם כל זה שעשית את הדברים הכי מתואבים שיש, עוד לא הגעת לאחוז ממה שרחב עשתה. אמרתי, מה, היא הרבה יותר גרועה ממך, 40 שנה היא, את עוד לא בת 40 אפילו. יש לך עוד הרבה לעבור עד שתגיעי למה שהיא עשתה. ומה היה הסוף שלה? חתנה עם האיש הכי חשוב בעולם. משמע זה נמחק, אסור להזכיר לבעל תשובה את מעשיו הקודמים, זהו. פעם היה איזה אחד, שהיה בא לאסוף כסף. זה ירושלמי אחד, שיש לו גמח שעוזר לאברכים. הוא היה כבר קרוב ל-40, ומאוד מפורסם בירושלים. פעם אחת הלכתי איתו איזה רבע שעה ברחוב, בלי להגזים 50 משעצרו אותו. מה נשמע? בוא נקרא לו סתם שב, יוסף. זה לא השם שלו. מה נשמע יוסף? כל אדם עוצר, מדבר איתו, מחבק אותו. אז אני אומר לו, אני לא מבין, אדם כמוך פופולרי, כולם מכירים אותך פה, כולם אוהבים אותך, למה לא מציעים לך שידוכים פה, איך זה שלא התחתנת עד עכשיו? למה אתה לא מתחמר? אה, הציעו לי עשרות שידוכים. אמרנו, אז מה? אני לא מסוגל להתחתן עם אחת שהיא לא בתולה. כל אחת בעלות תשובה, אני לא יכול להתחתן עם בעלת תשובה. ואני בגילי, קשה למצוא אחת שהיא בת 35 שלא חטאה. צערנו הרב, זה המציאות של הדור. אז אמרתי לו, אני לא מבין, מה, אתה יותר צדיק מיהושע בן נון?
מסתובב, אומר לי, וואי, איזה נהיה, וואי, ככה אמר לי הרב צדקה. אמרתי לו, טוב, אז אני, זה לא משנה מה, הרב צדקה אמר לך, ולא שמעת? אומר, זה בראש, בראש, אני לא מסוגל. עד היום רווק, כבר בן 60. תראה איך השטן לפעמים נותן לך צדיקות יתר. זה שלמה אמר, אל תהיה צדיק הרבה, לפעמים ההגזמה שלך גורמת לך ליותר נזק. צריך שיקול דעת הרבה פעמים. לפעמים אתה מקל באיזה חומרה, באיזה מנהג מסוים, וזה גורם לך לחורבן אחר כך. אם זה בשלום בית, אם זה עם ההורים. למשל, אני אמרתי לכמה מהתלמידים שלי, תזהר שלא תעיז ללכת הביתה עם כובע שחור מהישיבה לשבת. רק בישיבה תשים. שלא תלך. למה? ידעתי הורים שלו שונאי דת, והם נלחמים רק לשתוק שהוא יהיה בישיבה, אבל מבחינתם למשוך אותו כל שנייה משם. וכמה שהוא יראה יותר חרדי, יותר הם יעשו רעש ובלגן, עד שבסוף יוציאו אותו לחזור לרחוב ויחזור להיות חילוני. אז מה עדיף? שישים כובע שחור חודש, חודשיים, ובסוף בכוח, באיומים, הם יוציאו אותו מהישיבה ויחזור להיות חילוני בשכונה, ואז גם לא כובע וגם לא כיפה יהיה לו. או שעדיף שישאר כרגע עם כיפה ואיזה זקן קצר, עד שיהיה שנתיים, שלוש ויתחזק, ואז כבר הוא יכול לעמוד בפרץ. צריך חוכמה. חוכמה צריך. כל דבר צריך שיקול דעת, לכן זה חשוב מאוד דעת תורה. ועשית ככל אשר יורוך. אני שאלתי שאלה בפרשה, בפרשת שופטים, ראינו דבר מעניין מאוד. יש חיוב לשמוע לגדולי תורה. כהן, הדיין, השופט. כל דור ודור, זה אחד מתרי"ג מצוות, הרמב״ם מונה את זה. השאלה מה זה? זה מצוות תעשה או מצוות לא תעשה? כי זה מופיע בלשון כפולה. מצד אחד כתוב, ועשית ככל אשר יורוך. נכון? מצד שני כתוב, לא תסור מכל אשר יורוך, ימין ושמאל. אז זה מצוות עשה, או לאו, או שניים. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מביא מצווה גם בלשון חיוב, גם בלשון שלילה, כמו בחמץ. תשביתו שעור מבתיכם, זה מצוות עשה. ולא ייראה ולא יימצא, זה שתי לאווים. על אותו עניין. בעניין אחד אתה עובר שלוש עבירות מהתורה. בל ייראה, בל יימצא, ותשביתו שעור מבתיכם. אז למה התורה צריכה להביא גם זה וגם זה? זה מיותר. תוריד אחד מהשלוש לפחות. אלא יש כאן חשבונות. למה פעם אחת זה מופיע בעשה, פעם אחת... לא. גמרא דנה בזה. אבל השאלה פה בלא תסור, זה איסור או שזה חיוב? מה אתם אומרים? זה מצוות תעשה או מצוות לא תעשה? כמובן שיש נפקמינות. מצוות עשה, אדם צריך לתת עד 20% ממה שיש לו כדי לא לעבור. דוגמה, אם עכשיו שם אותך איזה שוטר במאסר והתפילין שלך באוטו, היית בדרך לשחרית, נשאר לך התפילין באוטו ואומר לך, אתה פה עד מחר, סגור בכלוב. אתה אומר לו, טוב, לך תביא לי את התפילין מהאוטו. יצא אנטישמי, שמאלני, חבר של יאיר ואביגדור, ואומר לך, מה פתאום, הזדמנות, דווקא לא תניח תפילין היום. עכשיו, אתה שווה מיליון שקל. זה מה שיש לך. מהתורה, פלא פלאים, צריך לתת לו עד 200,000 שקל שוחד, כדי שיביא לך את התפילין. אם מישהו יעשה את זה או לא, אני כבר לא יודע. אני אומר לכם, מה צריך? כדי לא לבטל מצוות עשה, עד 20. ואם אתה מיליארדר, יש לך מיליארד שקל, אתה צריך לתת לו 200 מיליון. זה כבר ניסיון עצום, כדי לא לבטל מצוות עשה. אבל אם הוא אומר לך, אני מביא לך עכשיו דווקא חזיר לאכול היום, מצידי תמות, מה אכפת לי? נגיד שלא רצית לאכול. ואתה עכשיו צריך לשכנע אותו שבמקום חזיר יביא לך, אני יודע, איזה עוף כשר, לא יודע מה. אם הוא יביא לך חזיר, ומכריח אותך, אומר לך, אני ארוג אותך אם לא טועים לו את זה, אני ארביץ לך, אני זה. אתה צריך לתת לו את כל מה שיש לך כדי לא לעבור איסור מהתורה. 100% מכל מה שיש לך. לכן, כשכתוב, ועשית ככל אשר יורוך, עד 20%. דוגמה, אם החיסון עכשיו היה עולה, סתם נגיד, בשוק שחור, דומה, יש לך מיליון שקל, והחיסון עולה 300,000 שקל. אין חיסונים. זה מחירה פומבית. יש מציאות כזאת. פעם שהיה הווירוס של הפרה המשוגעת,
סטייק אחד באיטליה עלה 5,000 דולר. לא, לא. היו כמה בשרים שנקיים מהפרה המשוגעת, והיה 1,000 קונים על חתיכת בשר. אז כל רגע המחיר עלה, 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 נהיה 5,000 דולר סטייק. יש מציאות כזאת, אתם זוכרים מהמסכות? מסכה אחת נמכרה בניו יורק 7 דולר. אחת, מה יש בזה? חתיכת נייר. זה לא שווה אפילו סנט, ועוד מייצרים את זה בסין, זה בכלל, זה 100 בסנט מייצרים. 7 דולר מסכה, היה מחסור. אני אומר לכם, זה היה כמו יעלומים. ויש, אני מכיר כמה אנשים התעשרו מזה. בחורים צעירים. עכשיו זה הבדיקות, כן, יש בזה הרבה מסחרה בכל העניין הזה. תחשבו עכשיו מציאות. דוגמה, אם עכשיו, כדי להינצל, היית צריך עכשיו לחיסון, היה עולה לך 30% מכל מה שיש לך, אז היית פטור. אז אם מתת, לפחות אין עליך תביעה בשמיים. אבל אם זה מבחינת שאני חייב לתת, אם זה עכשיו לאו, זאת אומרת, אתה צריך לשמוע בכל החכמים, ותשעה רבנים הכי גדולים בעולם פסקו, שחייבים להתחסן. למרות שיש הרבה רבנים רגילים שהם נגד ומדברים נגד, אבל תכלס, רב חיים, רב גרשון, רב מזוז, רב יצחק יוסף, רב שלום כהן, כל הגדולים של הספרדים והאשכנזים. לא יודע, זה אתה אומר, אני לא מסכים עם זה. שומעים? אבל בכל מקרה, לא ניכנס לזה כי זה לא נגמר הוויכוח הזה. אז בכל מקרה, אני רק נותן רק נקודה הלכתית פה. בלי קשר לחיסונים, זה יכול להיות משהו אחר גם. אז זאת אומרת, אם אני עכשיו הייתי צריך לתת כדי לשמוע בקולם, אז עד 20%. אז אין לי. זה 300,000 ואני יש לי רק מיליון, אז אני לא חייב לתת 30% כדי לשמוע בקול חכמים. אבל אם זה לא תסור מכל אשר יאמרו לך, אני צריך לתת את כל המיליון. דווקא מן הגדולה. אז איזה מהם הרמב״ם כתב? את הלא תסור? או ועשית ככל אשר יורוך? לא תסור, למה? מי גילה לו? מי גילה לו? אולי צריך למנות את שניהם כשניים, או אולי רק את החיוב. התשובה מההמשך, מי שלא ישמע בקול חכמים, יומת. ראיתם מצוות עשה שמוצאים להורג בן אדם עליה? אדם לא הניח תפילין. קרקפת דלא מניחה תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו. זהו. לא מוצאים אותו להורג. לא רוצה להניח. לא, אין הוצאה להורג. בן אדם עכשיו מבטל מצוות עשה. לא רוצה לאכול מצה בליל הסדר. עזוב אותי, לא אוהב מצות. יש הוצאה להורג על זה? לא. רק על איסורי לאו יש הוצאה להורג. ואם התורה אומרת לך, ומי שלא ישמע בכל חכמים, יומת וביער טהרה מקרבך, אם זה היה רק מצוות עשה, אי אפשר היה להרוג את הבן אדם. התורה אומרת לך לא להשתחוות לאלילים. אז על זה יש עונש מוות. לא לחלל שבת, עונש מוות. לא תרצח, עונש מוות. אבל על מצוות עשה לא אין מציאות כזאת שהתורה תיתן עונש מוות. זה לעניות דעתי התשובה. אולי יש עוד תשובות, לא יודע. אולי יש עוד תשובות. אז יש לנו שלושה עניינים סמוכים וכולם קשורים זה בזה. א', אתה יוצא למלחמה, החכמים אומרים, אתה יוצא למלחמה נגד היצר הרע. כן? זה מלחמה נגד היצר הרע. אבל כמובן, אין ה... לא... לא מבטלים את הפשט של התורה, צריכים להידבק לפשט. אחרי זה מה יש לך? כי תהיינה לי שתי נשים, האחת צנועה והאחת אהובה, לא יכול לבקר את בן האהובה. זאת אומרת, יעקב לא יכול להגיד, יוסף הוא הבכור שלי, מרחל. אין כזה דבר. אפילו שהוא אוהב את רחל יותר. דרך אגב, יעקב אהב את לאה או שנא אותה? אז למה כתוב בתורה, וירא השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה? לומדים מפה יסוד חשוב, שאף על פי שיעקב אהב את לאה, כי כתוב אהב גם את רחל, גם, משמע אוהב את שניהם, זה ראיה מהתורה, אין ספק, השם אמר, גם, גם זה גם אותה וגם אותה. אבל ביחס לרחל, האהבה שלו אליה היא כל כך גדולה, שהאהבה שלו אליה נראית כבדיחה לעומתה. שזה כבר אנשים יתרגמו את זה כשנאה, כי הוא לא עושה בשבילה 10% מה שהוא מוכן לעשות בשביל זאת. זאת אומרת, גם אצלנו יש מציאות כזו, יש לך הרבה חברים, אחד אתה אוהב ואחד אתה שתגע עליו. אז זה שאתה אוהב אותו, אומר, למה אותי אתה לא אוהב כמו את זה? תראה איך אתה לא אוהב אותי. אומר, מה, אני בטח שאני אוהב אותך.
מה, אתה עושה בשבילי מה שאתה עושה בשבילו? דרך, זה גם, זה מה שהחזל אומרים, שאדם לא יראה יותר חיבה לבן אחד, בן שאר הבנים, גם אם הגיע לו. כי בעוון זה ירדנו למצרים, כן? מה שיעקב תפר כותונת ל... אז למה כתוב מיד אחרי, כי תצא למלחמה וראית באישה יפה תואר וכו'. דרך אגב, אישה יפה תואר, אישה יפה תואר, מה התורה אומרת עכשיו? שעכשיו היצר רע שלו בוער, הוא הלך למלחמה של 7 שנים. 7 שנים מלחמה, זה עם בסיעת הדשמי הגדולה, כי השם מלחם לכם ואתם תחרישון. 7 שנים מלחמה לגרש מכאן 7 עמים עובדי אלילים, רשעים. ואף על פי כן צריך 7 שנים. תאר לך בלי סייעת הדשמיה, לא נגמרת המלחמה, תראה עם הישמעאלים, רק מפסידים להם. עוד צרה ועוד מכה, ונאספתם אל עריכם, הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, הפקדתי עליכם בעלה. תראו את כל פרשת בחוקותיי, זה קורה לנגד עינינו. עכשיו, בימים האלה יותר מאי פעם. אז בסייעת הדשמיה שהשם עושה לנו את הכל, 7 שנים מלחמה. אז עכשיו חייל רווק יוצא למלחמה, הוא יכול לשרוד 7 שנים, הוא רואה את הגויות האלה שם במלחמה, והן הרי לא צנועות, והן חייכות לו, והי, how are you, יוסף, וכל ההצגות שלהם, השתגע. אז התורה ידעה, הוא לא יעמוד בניסיון. לכן יש כאן יוצא מן הכלל, התורה בדרך כלל לא נכנעת ליצרים של האדם, אין, זה החוק, יצאת, נגמר. פה התורה, איך אומרים, באה לקראתו. ירדה לסוף דעתו של האדם, הוא לא יעמוד, הוא יעשה באיסור. אז למה שיעשה איסור? לעת אתה אני מתיר. אז אם אתה מתיר, אז למה יצא לי ממנה בן סורר ומורה שיערוס לי את החיים וישתה לי את הדם? איך, איזה מין היגיון זה? יש מחלוקת בין אורח חיים לחכמים, מטולאים הזהירים האלה שלא רואים אותם בעין רגילה, אם הם מתאמים את הנפש או לא. אומר כמדומני האור החיים, שאפילו שאתה מותר לך לאכול אותם מהתורה, כי אתה לא יכול לראות אותם, צריך מיקרוסקופ בשביל זה. והתורה לא אסרה, כי לא היה מיקרוסקופ, בזמנה היה מיקרוסקופ, אי אפשר לראות את זה. על פי את המילימטר, אתה מסתכל, בודק בשמש, לא רואה כלום, חלק. עכשיו מביאים לך מיקרוסקופ P1000, אתה רואה אותו הולך ככה וזה. במים יש תולעים, בחומץ יש תולעים. בכל מקום יש תולעים, אבל הם כאלה מיקרוסקופים שאתה לא יכול לראות אותם. מה שאתה שוטף ומנקה ולא לא יכול לראות, אין איסור מהתורה. אומר לך אור החיים שזה אף על פי כן זה מטמא לך את הנפש. איך זה ייתכן? אני לא עברתי על איסור תורה ואני נטמע מזה? אומר, זה מציאות. שאתה שותה קולה, זה רעל. לא ידעת, שמים לך כל מיני כימיקלים, יעני דיאט, זירו. יש לך כל מיני כימיקלים בפנים, אולי זה מסרטן, אולי זה הורג, אולי זה גורם לדברים אחרים, אנחנו לא יודעים. אז עכשיו, כשאדם אוכל את זה או שותה את זה, אז זה מציאות. אם זה מזיק, זה מזיק גם לצדיק, לכולם. לא ידעתי, לא ידעת, אבל זה הורג. זה ככה השיטה. עכשיו פה, אם התורה התירה לך ביתר, אז למה אתה מקבל עונש? דוד המלך, לדוד המלך זה קרה. דוד המלך, יותר מזה אתה רוצה, דוד המלך, מי יש את יפת תואר, שתו לו את הדם, שלום, איך קוראים לו, אמנון, כל הילדים שלו, סבל הרבה מהם. ראיתי באיזשהו מקום כתוב כל הקללות שדוד קילל את, את יואב, באו על זרו של דוד. כאילו ללמד אותך, אל תקלל אף פעם אף אחד גם שמגיע לו אפילו, שיר אותו להשם. אתה לא יכול לדעת, זה יכול לחזור נגדך חס ושלום. אז אני לא מבין, אם אתה מתיר לי, אז למה אתה מעניש אותי? למה? זה לא עונש, זה מציאות. תגיד, אותו דבר פה. זה מציאות, אני לא נותן לך עונש. מה אתה מצפה שיצא מהגויה הזאת? ואם היא באמת התגיירה, יש גויות צדיקות, מתגיירות, נהיות פנאטיות בדעת, חבל על הזמן. כיסוי ראש, לא רוצות לשמוע על פאה, לבושות רחב, כל היום תהילים, כל היום שיעורי תורה. מכיר כאלה מלא באמריקה. לא תאמין איזה צדיקות.
אז אם הוא ראה, הוא לקח את הגויה הזאת בגלל שהיא יפה, ובאיזשהו שלב הוא התחזק, והיא התגיירה ועברה אותו בדת. אתם יודעים, יש הרבה ישראלים באמריקה, הם באו לאמריקה חילונים, תפסו איזה גויה, אמריקאית, שוודית, אירופאית, סינית, קוריאנית, כל אחד והחבילה שלו. עכשיו הוא חי איתה באיסור, עכשיו הוא כבר מאוהב בה, רוצה להתחתן, אבל לא נעים לו, הוא בא ממשפחה מרוקאית, משפחה פרסית, מה עכשיו אני אביא להורים שלי סינית? אז בואו לפחות נגייר אותה. אז שולח אותה לגיור. אבל גיור זה לא מסחרה, זה לא גיורים של בנט. צריכים גיור אמיתי, כן? אז עכשיו היא הולכת לשישה חודשים לימודים. מתחילה ללמוד, מקשיבה לדרשות. אחרי שלושה חודשים בועטת בו. הציק, שא לי מהעיניים. מה? אתה לא מספיק דתי בשבילי. זה קרה אלפי פעמים, אני עד, אלפי פעמים זה קרה. היא אומרת לי, תראה, אני אומנה... היא שואלת אותי, לא נעים לי, הוא זה שהראה לי את הדעת והביא אותי אליך וזה, אבל אני לא רואה את עצמי נשואה לאדם כזה. תראה איך הוא מתלבש, תראה את הקוקו שלו, תראה זה. זה בושה בשבילי, עכשיו שאני יודע את האמת. אני היה לי מקרה כדומה, אבל עם יהודים. יש איזה בחור אחד, אורך השם זכה בסוף להתחתן, לקח לו הרבה שנים, איזה כהן אחד. הוא התאהב בבת של חבר שלי, והיא הייתה חילונית. חבר שלי הזה צדיק, בעל תשובה, אבל מהניסויים הראשונים שלו היה לו בן ובת, האמא חילונית, אז הם איתה, חילונים. עכשיו אני זוכר שהיינו הולכים אליו לחגים ושבתות, הם היו באמא הזה. אבל הם היו ילדים, לא היה עם מי לדבר. אמרתי לו, אין מה לעשות, רק תתפלל, תפקיע עליה. הוא אומר לו, אבל האמא שלהם מסיתה אותם נגד עליו. אמרתי לו, בסוף הם יהיו בני 18, הם לא יהיו עם האמא לנצח. תתפלל. יום אחד, הכהן הזה, התחלתי לעשות שיעורים בבית שלו, היה לו איזו דירה קטנה בברוקלין. אז הוא היה גם כן איזה, אני חושב איזה אחת חילונית אחת, בסוף היא הלכה והוא התחיל להתחזק. בסוף הוא אומר לי, אני מביא היום בחורה לדרשה שלך. עשיתי איזה דרשה באיזה מסעדה שעומדת להיפתח, עוד לא נפתחה, רק הכל שם כיסאות, הבעל הבית רוצה שיהיה ברכה. אומר, אני רוצה לעשות שיעור אצלי, יזמין את כל העיר. אומר, אני מביא מישהי היום שאני רוצה להתחתן איתה, אבל היא לא שומרת. אם אתה מחזיר אותה בתשובה, כמה חודשים, אני מתחתן איתה. את מי הוא מביא? בת של החבר הכי טוב שלי. אני כבר ישבתי איתה איזה 30 פעם בחגים, שבתות, היא הייתה ילדה. פתאום אני רואה, הוא נכנס איתה. אמרתי, בונו של עולם, התפילות של החבר שלי עובדות. הוא הביא אותה לשיעור של הוכחות. נתתי שם שיעור הוכחות. העיניים שלה יצאו. חזרה בתשובה, עברה אותו, בעתה בו בצדיק הזה. אין לכם מושג איזה צדק את הבחורה הזאת. היא לא מסכימה לגעת בטלפון, בסמארטפון, לא רוצה לשמוע על יוטיוב, פנאטית, צנועה, משהו מדהים. התחתנה עם איזה אחד בעל תשובה שלי שבא מיפן עם שערות כתומות וירוקות. ראיתי אותו לישיבה, היום הוא מספר אחד בעולם לתפילין. הוא בא לאמריקה, באים לו מאות רבנים, אדמו"רים, מלמד אותם על בתי תפילין. הוא מייצר תפילין 4,000 שקל רק בתים. אין הידור בעולם שהוא לא עושה. אורות הכי משובחים, ובלי דבק, ופרוד, וככה, ולפי שיטת זה, וכך. משהו מדהים הבן אדם נהיה. והוא, אז אמרתי, תראה מה זה. הוא הביא אותה כדי להכין אותה בשבילך. לא בשבילו. אחרי שהתחתנה עם ההוא, הוא נשאר עוד כמה שנים רווק. אני החזרתי לה בתשובה בשבילי. רבות מחשבות בלב איש, שם עושה את שלו, חביבי. ואחרי זה, בן סורר ומורה. אז הנה הסדר. יפה תואר, סנועה, סופך שתסנה אותה. התורה מתחילה וחשקת בה, ואחר כך מיד עוברת, ואם לא תחפוץ בה. מה ההבדל? התורה הייתה צריכה להמשיך על אותו קו. ואם לא תחשוק בה יותר, נכון? אמרת, חשקת בה, זה מה שגרם לקשר, נכון? אז הלך החשק. אז מה זה עכשיו אם לא תחפוץ בה? עוד יש.
מה ההבדל בלשון? מה ההבדל בין מתאווה לחושק ל... חשק זה בהתחלה. חשק זה אך ורק חומרי. זה פשוט. כי ממהלך הפסוקים מבינים שהוא נדלק עליה רק בגלל שהיא יפה. הוא לא מכיר את המידות שלה, לא יודע כלום. דרך אגב, מהפרשה הזאת יש קושייה חזקה מאוד על החסידים. אין פה חסידים, נכון? נחבא אחרי זה את הוידאו. החסידים באמריקה, לא יודע איך זה בארץ, הם גורמים לאנשים שלהם לגלח את הראש, והם שמות פאה. לא כל החסידים, יש חסידיות שלא, יש חסידיות שכן. אבל זה נגד פסוקים מפורשים בתורה. הקדוש ברוך הוא רוצה שהאישה תתגנה בעיני הבחור, נכון? אומר, קח אותה חודש ימים, בכתה את אביה ואימה, ועשתה את ציפורניה, וגילחה את שער ראשה, משמע זה גועל. אני רוצה לקרר לך את היצר הרע, שתיגאל ממנה. והרי אין דבר שהשם אוהב יותר משלום בית. מוחק את שמו לעשות קשר טוב בין איש לאישה. נכון? מה התנאי הראשון בשידוכים? החזון איש אמר, ועוד הרבה גדולים. מציאת חן. אין מציאת חן, אין מה לדבר. אבל היא רחל אימנו! היא של יעקב, לא שלך. מה זה שייך עכשיו שהיא הצדיקה הכי גדולה בעולם? אבל היא לא מוצאת חן בעיניך, אתה צריך אישה. לא רבנית. ואותו דבר היא. אתה אברך, תהיה מספר אחד בארץ. מה תנית שאין דוגמתו? אתה מגיל אותה איך שאתה נראה. היא לא נמשכת אליך. איך עכשיו היא תחיה איתך 30 שנה באותו חדר? יש עונש יותר גדול לעשות לאישה כזה דבר? מה זה פה? מוסלמים לוקחים מהבחורה בת 18, נותנים אותה לבן אדם בן 60, שנותן קצת כסף להורים, יאללה לכי, זה בעלך? איך חלילה לעשות כזה אבל לילדה? צריך מציאת חן. אז אתה רואה שאין פה סתירות. הקדוש ברוך הוא מעוניין שיהיה מציאת חן. מי יכול להביא לי ראיה מגמרא מפורשת שהאדם הכי קדוש בעולם חייב שאשתו תמצא חן בעיניו, אם לא הוא חלילה יסתכל על בחורות אחרות. ראיה מהגמרא. יפה מאוד. אבא חילקיה מדבר עם השם, יורד גשם תוך 10 דקות. אתם מכירים רב כזה בעולם? אתם מכירים היום רב שבאים אליו, ועוד הרב, 6 חודשים לא ירד גשם, אנחנו חקלאים גמורים פה, אין לנו כבר מה לעשות. שבו פה, נשיא להם קפה. אני נכנס רגע לחדר, אני אסדר את העניין. איכשהו בחדר יוצא, תירגעו, צאו. מה? העניין סודר. יצאי לחוץ, מבול. מילא פעם אחת תגיד שהלך לו קלף. אבל אם זה כבר קרה 10 פעמים, כל פעם שיש בצורת, באים אליו, כבוד הרב, 5 דקות, העניין סודר. אם היה כזה רב, כמה כסף היה לו היום בחשבון? שמעתי שיש איזה רב בארץ שיש לו 1.4 מיליארד שקל בחשבון, בחור צעיר, ברוך השם. אז אם רבנים שיכולים לדבר אל העצים ולאבנים, ואפילו הם לא מוציאים מים, רבנים שמדברים עם השם ובמקום הוא, איך אומרים, אתה מנגן והשם רוקד עבורך. כזה דבר יש? אחד כזה, כמה היה לו מיליארד, היו באים אליו מנהיגי תבל, שמו היה יוצא בעולם, היו עושים כל מיני סרטונים ביוטיוב עליו, 6 חודשים היית צריך לעמוד בתור ולתת מראש איזה 100,000 שקל רק שיקבל אותך. כי יש לך עכשיו איזו ילדה קרה, או איזו צרה גדולה, או איזו מחלה חשוכת מרפא. הוא מדבר עם השם, איפה יש כזה דבר? זה מוכח במקום. תאר לך שהרב הזה אומר, לא, לא, אני לא רוצה כספים ולא רוצה קבלת קהל, אני רוצה ללכת לעבוד בשדה. מה, חקלאים, טוריה. 50 שקל לשעה בשמש. כבוד הרב, מה עובר עליך? אתה מכונה, תרנגול שמטיל ביצי, לא זהב, יהלומים. מה עכשיו ללכת לעבוד בטוריה? זה אפילו הישמעאלים כבר לא רוצים לעשות. לא, לא, אני הולך לעבוד, 50 שקל לשעה. זה היה אבא חילקיה. באו אליו נציגים מבית דין, מצאו אותו עובד בשדה. ואומרים לו שלום, לא עונה להם. לא רוצה לגזול דקה מהמעביד שלו. אחרי זה שהלכו אליו הביתה, אשתו יצאה מגונדרת לכבודו. אז אשתו יצאה מגונדרת, אז אחרי שעלו לבית, שאלו אותו כמה קושיות. למה לא אמרת שלום? גזל.
למה אשתך הולכת לפניך? כתוב, אדם לא ילך אחרי אישה בשוק, אפילו אשתו. למה לא? מה, אדם לא יכול להסתכל על אשתו? יכול, בבית. לא נוהגים חיבה בפרסיה, ואם אתה הולך אחרי אישה, מי אמר שאנשים יודעים שאשתך? לא יודעים. זה נראה שאתה אדם לא צנוע. אל תעשה דברים שמחשידים, ואיתם נקיים. אז אסור ללכת אחרי אשתו ברחוב. אז הם שואלים אותו, אז איך אתה הלכת אחרי אשתך ועוד במדרגות? זה יותר גרוע מהליכה ברחוב. מה הוא אומר להם? מה עדיף שאתם תלכו אחריה? אתם שומעים מה קורה פה? תאר לך, עכשיו היה בא חכם עובדיה והרב חיים קניאבסקי והיה הרב ווזנר. שלושת גדולי עולם, שניים מהם באים לשלישי, אשתו יוצאת לכבודו, מגונדרת, היא עולה במדרגות, גדול עולם בעלה עולה אחריה, ושתי גדולי עולם עולים אחריו. הם אומרים לו, כבוד הרב, כתוב שאסור שיהיה לך אחריה, אז מה עדיף שאתם תלכו אחריה? וואי, איזה בלגן היה נהיה פה בארץ. וואו, מה היה הולך פה? פשקווילים, פגע בכבוד תורתו. אמר להם, מה עדיף שאתם תלכו אחרי אשתי? לא סומך עליכם, שתעלו אחריה במדרגות. ככה אומר להם, אז אני חוצץ ביניי וביניכם. אחר כך הגיעה שאלת המיליון דולר. הם שאלו אותו, למה אשתך יצאה מגונדרת לכבודך לרחוב? מה זה פה, יש חתונה הלילה? מה? אמר לה, כדי שלא אתן עיניי באישה אחרת. אז אם בן אדם מחיי מתים, גשם זה כמו תחיית המתים, ומדבר עם השם והשם מיד נענה לו, זאת אומרת, אין קדושה יותר ממנו, מסכימים? אי אפשר להגיע למדרגה יותר גבוהה בעולם הזה. מסכימים כולם? אז פשיטה שהוא יותר מכל רב שאי פעם שמעתם עליו בדור הזה. זה פשוט. אז אם אדם כזה אומר לך מפורש לשני הרבנים, שימו לב, הוא גם לא התבייש להגיד להם את האמת, כאילו, אין אצלי הצגות. אם אשתי לא תהיה יפה ואטרקטיבית בשבילי, בסופו של דבר אני אחפש את זה במקום אחר. מכאן אתה רואה כמה זה חשוב, המציאת חן. חייבים שיהיה מציאת חן. גם האיש צריך להקפיד, לא לאכול יותר מדי ולא, ולהתרחץ ולא להיות משומן, יש כאלה 50,000 קסקסים על הצווארון. זה לא דרך התורה, זה חילול השם. גם הוא מתגנה עליה והוא לא מצחצח שיניים, יש כאלה שלהם כל מיני זיהומים בחניכיים, יוצא ריחה מכאן ועד קצוות תבל. למה? הוא שקוע בתורה, זה לא ראש להיגיינה, זה לא נכון אבל. חלק מלהיות יהודי כשר זה להיות היגייני ונקי ולהקפיד איך שאתה נראה ואיך שאתה מתלבש. יש כאלה אנשים מתרחצים כל יום, כל בוקר מקווה, מקלחת, והם מריחים כמו עכבר, כי הם לא מחפשים את הבגדים, והבגדים כל הקיץ בזיעה. הם עצמם מתרחצים כל יום, כל יום לפני שנכנסים למקווה אתה חייב להתרחץ, חופים את הראש, סבון, הכל. מה אתה רוצה? מתרחץ כל יום, יש עדים לדבר. אבל הוא לא מחליף את הבגדים, הוא לא מחבס אותם. שישה חודשים אתה עובר לידו, אתה מריח את הריח של הבגדים, אתה מתעלף. חילול השם אחד, 500 שנה באושוויץ לא מוחק. 500 שנה באושוויץ, בועטים בך, הורגים אותך, מעריבים אותך, שורפים אותך, חונקים אותך, לא מוחק חילול השם אחד שיצאת בבגד מסריח, ישבת על יד איזה חילוני באוטובוס ועשה ככה. אי אפשר למחוק את זה, 500 שנה באושוויץ. תסתכלו רמב"ם הלכות תשובה. כל העבירות בחייך אפשר לתקן, חוץ מחילול השם. רק יום המוות מחפר. אפילו איסורי כרת שצריך על זה איסורים, מקבלים איסורים ונמחל. קידוש השם, חילול השם, לא נמחל עד יום המוות. יש כאלה שרצו לומר, אפשר לעשות תשובת המשקל, עשית הרבה חילול השם, תעשה כנגד קידוש השם. הרבה קידוש השם תעשה, זיכוי הרבים זה קידוש השם. תלמד אנשים איך יהודי צריך להתנהג, תתנהג כמו בן אדם, תדבר כמו בן אדם, תתגבר על המידות הרעות, תשמש דוגמה טובה במקום העבודה איפה שאתה עובד. אז הרבה יגידו, אתה יודע מה, דתי כמוך לא אכפת לי להיות. ברגע שאמרו לך את המשפט הזה, אתה יודע שאתה בכיוון הנכון. בוא נה, דתי כמוך לא אכפת לי דווקא להיות. אבל לא תמיד זה דוגמה טובה, כי גם לבנט החילונים אומרים, וואלה בנט, דתי כמוך לא נורא להיות. בטח לא נורא, לא נורא, מה לייט, איזה דתי? זה בושה להגיד דתי אפילו.
אתה מבין? אז בסדר, זה לא תמיד דוגמה טובה, תלוי מי הוא הדובר. יש איזה אחד, הוא בעל תשובה, הוא עובד באיזה משרד ממשלתי, מרוויח 12,000 שקל בחודש. ג'וב טוב יש לו, אבל הוא כבר בעל תשובה ושומר על העיניים, ויושבת ממולו אחת, שם ירחם, בא בלבוש פרוץ, בגדי שחץ. והוא מתחנן אליה, למה לא תבואי עם ג'קט, תבואי לבוש, מה, אתה תקפה עלייך להתלבש? מה, אתה בעלי? מי אתה? בא? עכשיו, הוא מסכן, הוא לא מסתכל, אבל ברגע שאתה קם מהניירות, אתה כל פעם נתקל בזה, זה ממש מולך. אמר, מה השם רוצה ממני? האם הוא רוצה שאני אשאר פה לעבוד, כי אני צריך לפרנס את הילדים, הולכים לתלמוד תורה, ומצד שני נכשל פה כל יום בראיות אסירות ועירורים, או שעדיף לוותר על העבודה, מי יודע איזה עבודה נמצא ומתי, העיקר לא להיכשל בשמירת העיניים. זה קושייה. אני לא יודע. אני הולך לחכם, בא אל החכם, אומר לו כך וכך הם הדברים. האם השם רוצה שאני אתפטר וישאר מובטל, וייכנס למצב של עוני וחובות, רק בגלל שאני חייב לשמור על העיניים, או שהשם מבין אותי, שזה באונס. קושייה טובה מאוד זאת. יכול להיות שזה אונס בכלל. מה נעשה? אנסו אותך, אין מה לעשות. אומר לו הרב, לפני שאני אשיב לך על התשובה לשאלה המסובכת שלך, זה לא שאלה פשוטה. בוא ננסה איזה משהו קודם כל. אומר לו מה? אומר לו, מחר בדרך לעבודה תעצור בתחנת דלק, תלבש את החליפה הכי גרועה שלך. משהו שכבר הולך לפח, לגניזה. תיקח את המשאבת דלק, תוריד את הג'קט, תציף את הג'קט בדלק. שיהיה לו, איך, זה צ'יק צ'ק מתעדה, אבל הריח נשאר שבועיים. אבל זה כבר לא רטוב, אחרי דקה זה כבר לא רטוב, הדלק צ'יק צ'ק מתעדה, כמו אלכוהול. תיכנס ככה למשרד. איך שתיכנס, היא תריח את הריח של הבנזין, תשתגע. מה זה? להגיד לה, זה הבוסם החדש שלי. מהיום והלאה אני שם אותו כל יום. כל יום. מיד יתקבל חלחלה, מה פתאום? אתה לא יכול להפריח את המשרד. תגיד לה, מה זה, כפייה? את מתלבשת איך שאת רוצה, ואני אשים איזה בוסם שאני רוצה. מיד היא תציע לך פשרה. בתחבולות, תעשה לך מלחמה. זמננו עוזל. רק עוד דבר אחד, ככה, לפני שנסיים, נגנוב לכם עוד 10 דקות מזמנכם. חכה, אז עוד לא סיימנו, שנייה. אבל תודה שהזכרת לי, כי באמת שכחתי. אז קודם כל, התשובה לזה, בגלל שזה לא הלכה למעשה. שזה לא הלכה למעשה, אם אתה עכשיו דיין ואתה רוצה להפחיד מישהו, או אם אתה רופא ואתה רוצה להפחיד מישהו שלא יעשה משהו, אתה יכול להגזים. למה? כיוון שאתה לא נוקט נגדו סנקציות. זה לא שעכשיו אם הוא לא ישמע לכל הגוזמה שלך, אתה אומר לו אתה צריך לשלם כנס. לכן הבורא עולם רצה להראות לך כמה הדבר הזה חמור, אמר שיסגירו אותו לבית דין, שיסכלו אותו למוות. אבל כיוון שאין מציאות שהדבר הזה יקרה אי פעם, זה אף פעם לא קרה. כן, יש כזו גמרא, נכון. אם באמת היה כזה מקרה, אז איך אפשר לסכול אדם שגנב? וזה לא בהוראת מלך, בשר ודם. איך? זה נגד הדינים. אז פה כנראה, כמו שאתה רואה, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. כיוון שהוא הולך להיות שור מועד ויפגע ברבים, אומרת התורה, מוטב שימות זכאי, אבל בסדר, ימות ימות, אבל למה בסקילה? אתה אומר שסקילה זה יותר מפחיד מאשר קורטים לו את הראש. קורא את הראש זה לא מספיק מפחיד? אתה אומר, אלה שהוא גנב מהם, מזמינים את כולם לאותו יום כדי לנקום. כתוב, יד העדים תהיה בו בראשונה. למה התורה אמרה שאלה שצריכים להעיד על הבן אדם, אלה שיהרגו אותו גם? יד העדים תהיה בו בראשונה. למה? למה השם אמר שאלה שראו את הבן אדם חוטא, ובעבור העדות שלהם מוציאים אותו להורג, העדים הם אלה שיהרגו אותו? למה? כאילו, אין לחזור מזה, כי גם ככה הוא מת, אז ברגע שהוא מת, אז למה לזרוק על הבן? לא, אבל למה העדים צריכים לבצע בו גם את הגזר דין? כמה חמורה עדות שלהם? העדים זה לא שוטרים ולא זה. התשובה היא כדי להרתיע שקרנים.
כי הרבה יותר קל לך להמציא עלילה על בן אדם שמישהו אחר יהרוג אותו, אבל כשאתה צריך להרוג אותו בידיים, אתה כבר רועד. אתה מבין? אז לכן אתה תחשוב אלף פעמים לפני שתמציא עליו עלילה. אבל אם אחרים יהרגו אותו, אני רק דיברתי. אני אמרתי להם להרוג אותו, כמו באינטרנט. מתחבאים וכותבים כל מיני שקרים וסיפורים. אני תמיד אמרתי, איזה מין מדינה טיפשית זאת? מיד חייבים להעביר חוק שכל מי שכותב על מישהו רע, מוציא שם רע, לשון הרע, מה שלא יהיה, חייב להזדהות בשמו. 99.9% מהשנאה שיש פה מיד יורדת לאפס. כי בן אדם לפני שהוא מדבר בגלוי, עוד מול העולם, בשמו, הוא חושב אלף פעמים. אבל אם לא יודעים מי הוא, זה כמו שולח מכתב אנונימי. אתה יכול לכתוב שם מה שבא לו. אבל אם זה עם שם וכתובת, יבואו אליך, אדוני, אתה טוען כאלה טענות, תראה לנו את הראיות. אם לא, אתה מסתכן במשפט הוצאת דיבה. הוצאת דיבה. עכשיו, למה כתוב כי תצא ולא כי תצאו למלחמה? ציווי לכל עם ישראל, לא לאדם אחד. כשהתורה פונה לרבים בלשון יחיד, משמע השם מבקש אחדות פה. בלב אחד, עם אחד בלב אחד. ויחן שם ישראל. היה צריך להיות ויחנו שם ישראל. מה זה ויחן? זה לא בן אדם אחד, אבל ישראל הוא גוש אחד. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, אילו קרבנו אל הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו, הרי זה תמוע מאוד. כל התכלית של העולם זה התורה. אז מה שייך להביא אותנו עד הר סיני, להביא אותך לבאר ולא לתת לך לשתות? אז מה עשינו בזה? חודשים הגענו עד לבאר, ובסוף אומרים, לא צריך לשתות. כבר עסקת הרבה. מה עסקתי? אחדות. ויחן שם, כולם, זהו, כבר הגיעו למדרגה של אחדות, אין סיני, כולם ביחד. כבר עסקת הרבה, דיינו. כמובן שעדיף לקבל את התורה, אבל אין צד שכבר באנו לשם כולם באיזה, אז דיינו. טוב. תגידו לי, מה קורה עכשיו עם החייל, עכשיו הוא, יש לו תאווה לגויה, אומרים לו, קח אותה הביתה ותחכה חודש. איך זה פותר לנו את הבעיה? לא הבנתי, הרי המלחמה תיגמר עוד 7 שנים. מה, נותנים לו פטור מהצבא? אומרים, איציק, התאהבת בקריסטינה? יאללה, קיבלת פס מהצבא. גימלי. קח אותה, סייטה לירושלים. עכשיו הוא בסוריה נלחם, אומר, המפקד, הגויה הזאת מוצאת חן בעיניי, אני לוקח אותה להורים שלי עכשיו, שתשב שם חודש, תגלח את ראשה, תעשה ציפורניה. אז התחלתי להגיד לכם, אתם רואים שתגלח את הראש זה רע. ולהאריך ציפורניים כמו שאנשים הולכות משלמות עוד כסף, שידביקו להם כל מיני שטויות, גם זה רע. וגם שהיא בוכה אישה הרבה, זה גם כן מחייר אותה, מכחיש אותה, זה לא טוב. ועיני לאה רכות מרוב שהיא בכתה. אבל המפקד שלו יגיד לאדוני, צא מהשטויות שלך ומהדמיונות שלך, אנחנו עכשיו באמצע מלחמה, מה עכשיו תיקח אותה להורים שלך? אז כל חייל נמצא לו גויה, היי המפקד, שער אתה לבד. מה אתה רוצה? השם אמר שאי אפשר לעמוד בניסיון, מה? ואם באמת השם באמת סובר שגבר בזמן מלחמה שהוא בודד, הוא לא יכול לעמוד בניסיון, פה אפילו משמע מישהו שנשוי, ייקח אותה באותו ראשה שנייה. כן? עכשיו הוא צריך את היצר הרע שלו במקום שהוא נמצא. אני לא מבין איך זה יפתור לו את הבעיה לפי שיטת רש"י והתוספות, הוא לא יכול לגעת בה שמה. צריך להביא אותה הביתה, זה לא הבנתי אף פעם. רמב״ם אומר, קודם כל הוא מקיים איתה יחסים פעם אחת, אחרי זה הוא ייקח אותה, אחרי זה יגייר אותה. קודם כל להרגיע את היצרה, זה מובן. אבל מצד שני יש בעיה אחרת, דבר אחר שאני לא מבין. אם זה הפשט, מה החידוש? הרי לשיטת הרמב״ם גויה זה רק דרבנן. אז מה החידוש של התורה פה? הוא יכל לעשות את זה גם לא באשת יפת תואר וגם לא במלחמה. בירושלים הוא יכל לעשות את זה. זה איסור דרבנן, ואז עוד לא היה דרבנן. אנחנו מדברים על לפני מתן תורה פה. אז מה החידוש של הרמב״ם? אפשר לומר, אולי זה קצת דחוק, אפשר לומר שהחידוש פה שהוא יכול לעשות את זה בפרסיה.
שהתורה התירה לו לעשות את זה בלי בושה בפרסיה, ושמה זה היה בושה לעם ישראל לעשות את זה בפרסיה. אני לא רואה תירוץ יותר טוב מזה. אתם הבנתם מה אמרתי פה או לא? לפי שיטת הרמב״ם, זה נשגז. אז לא כדי להגיד את זה מול עמי הארצות, אתם יודעים. מה אתה זמרי? אתם, אני רואה שאתם בני תורה, אז אני אומר לכם את זה. זמרי זה חילול השם. כי לא רק, כי כל העבירה לא הייתה רק הגויה, העבירה הייתה התרסה כלפי משה. מי התיר לך את ציפורה? הבנתם? זה היה התרסה כלפי משה, זה חבילה כזאת של כל, של פורק עול, מורד במשה רבנו. אז עכשיו התורה אחר כך משנה את הלשון, ואם לא חפצת בה, כן? אז מה עושים עכשיו? אסור לך להפוך אותה לשפחה, לסחור בה. אתה לא יכול להפוך אותה לפרוצה בכסף, כן? אתה לא יכול להתעמר בה בקיצור. אז מה נהיה? אז הוא צריך לתת לה גט. לשחרר אותה, כן? מה זה חשק? אמרנו תאווה. מה זה חפץ בה? מעוניין. כמו חפץ, אתה מעוניין בחפץ הזה, נכון? לא חפץ בה. אז התורה בעצם אומרת לך, זה מה שיאסוף. עכשיו אתה מתלהב, אבל בסופו של דבר אתה תראה שאתה לא תהיה מעוניין בה. אבל השאלה מה יקרה עד אז? אם כבר היא נכנסה להיריון וכבר היא תביא לך ילד, אז הילד הזה ישתה לך את הדם. והוא יהפוך להיות בן סורר ומורה. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה, אתה אמרת נכון שיש בגמרא דעה שכן קרה בן סורר ומורה. למה לא הביאו מדוד המלך ראיה? הרי כתוב שזה קרה לדוד. לא קרה שהרגו את הילד. אז יש קושייה על דוד, אז אחרי לא הסגירו אותו בגיל 13. משמע שאולי באמת הוא נהיה כזה אחרי גיל 13 ושלושה חודשים. אבל איך משתמשים בזה כראיה ליפת תואר? אתם מבינים מה אני שואל? אם זה יפת תואר, אז הילד הזה היה צריכים היו להרוג אותו בין 13 ל-13 ושלושה חודשים. בכור שנולד לאחר מיתת אביו נוטל פי שתיים או לא? לאחר מיתת אביו. אשתו עכשיו בהיריון עם תאומים. דמיין לך עכשיו יעקב ועשיו עומדים להיוולד, ואביהם, יצחק, חלילה, היה נפטר לפני שהם נולדו. האם עשיו היה נוטל כפל, או שרק בחיי האב הוא נוטל? מה אתם אומרים? רבא אומר בגמרא שהוא לא נוטל פי שתיים. לא נוטל. אם אדם מת והשאיר שתי נשים, או יותר, וכולם בהיריון, יש, יכול להיות מציאות כזאת, בזמנם שהתחתנו עם כמה נשים. יש עכשיו אישה בהיריון חודש שלישי, והיא בחודש שישי, והוא נפטר. אז הבכור שיוולד, הוא לא נוטל פי שתיים. כלומר, הבכור צריך להיוולד בזמן שאביו יכול להכירו. ואם אביו נפטר, אז הוא לא יכול להכיר אותו. כן? זה גם כן חידוש על הפרשה. רבי עובדיה ספורנו, הוא אומר שאבא לא יכול להעביר את הבכורה רק משום ששונא את אמו. נגיד שהוא שונא את אמא שלו, אז הוא עכשיו רוצה להעניש אותו. למה הוא אשם בזה שאתה שונא את האמא? כן? אבל אם יש בעיות עם הבכור עצמו, לא לומד, עושה עבירות, נהיה, אני יודע מה, מחלל שבת, האם האבא יכול לבטל ממנו את הבכורה? הוא אוהב את אמו, אין לו בעיה עם אמו. אבל הבן עצמו הוא מאכזב את האבא מבחינה רוחנית. לא רק שרשאי, אלא מומלץ גם. מומלץ לעשות. אני רוצה רק לסיים בדבר אחרון.
יש סליחות, סליחות זה עוד שעתיים. היה איזה מלשין אחד שהיה חי בעיר פראג. מי היה הרב הראשי של פראג? רב יחזקאל לנדאו. מי הוא היה? הנודע ביהודה. הוא אמר לו לנודע ביהודה, אני כבר עברתי על כל העבירות שבתורה מלבד אחת. מה? רק שאסור לאבד את עצמו לדעת לא קיימתי. כל העבירות עשיתי, רק לא התאבדתי. זאת אומרת, אם אני מתאבד, אז זהו, זכיתי להיות למאדרין. כל העבירות שאפשר עשיתי. אומר לו הנודע ביהודה, אולי לא תוכל לעבור על זה. הוא אומר לו, למה? כי זה יהיה מצווה גדולה. עכשיו השאלה, איזה? איזה מצווה? יפה, חזקים. אתם אחים? אשרי יולדתכם. ויער טהרה מקרבך. זאת אומרת, בעצם שתהרוג את עצמך, אתה עושה טוב על עם ישראל, אתה מבאר טהרה מקרב עם ישראל. אז לפי זה, אז כל הרשעים שמתאבדים פה בארץ, כל השונאי תורה, אז אולי זה לא יחשב להם כי מאבד את עצמו לדעת, אולי הם יקבלו על זה פרס. הבנתם את הקושייה? זה נותן לכם חומר למחשבה. אני גם פעם שאלתי, הרי אמן הכין למרדכי עץ, 50 אמה. בסוף תלו את אמן עליו, נכון? עכשיו כתוב שמסייע לעוברי עבירה הוא נענש, נכון? מה מסייע לעושה מצווה? גדול המעשה יותר מן העושה. עכשיו, המן זיקה את מרדכי לקיים מחות עם חטא זכר המלאק. האם המן מקבל עכשיו שכר על מחות עם חטא זכר המלאק שהוא עזר למרדכי על זה שהוא הבנת העץ? הרי הוא בנת העץ במחשבה לתלות את מרדכי. אבל אדם שבא לעשות עבירה ויצא לו מצווה, מקבל על זה שכר או לא? לא גוי. אז תסביר לי למה כתוב מבני בניו של המן לומדים תורה בבני ברק. הגמרא אומרת שהטבעת, גדולה הטבעת שהסירה חשברוש ונתן לאמן יותר ממה, כל המוסר ש48 נביאים ושבעה נביאות שנתנו בכל הדורות מוסר, כל מה שדיברו והפחידו זה לא עזר כמו הפחד שקיבלו מזה שהאמן קיבל את החותמת להרוג את כולם. זה מה שאני תמיד אומר, אין דבר יותר מועיל בחיים מהפחד. וכל פעם שתראה בן אדם שנלחם בדרשנים שמדברים חזק, תבדוק עליו טוב מי הוא. כי מי שיש לו יראת שמיים יודע שבתורה כתוב 9 פעמים לאהוב את השם ו18 פעם לפחד מהשם. 18 פעם. ואי אפשר בחיים להתקדם אם אין לך פחד. יש אמנם שני סוגי פחד, יראת הרוממות ויראת העונש, ואף על פי שהרמב״ם כותב שזה קטנים ונשים וזה לא מדרגה, הלוואי עלינו שכולנו נהיה צדיקים גמורים מהפחד מהעונש. אני מפחד מהעונש, מה יש? מה זה בושה? מצווה לפחד מהשם, כבוד לפחד מהשם. כבוד לפחד מהשם. אם אתה מראה למלך שאתה פוחד מהעונשים שלו, זה כבוד, לא? היה איזה מלך, היה לו חבר יהודי. הלכו לצוד. כשהולכים לצוד, המלך לא מתלבש כמו מלך. אז הלכו לצוד, המלך ככה שיחק עם החץ, עושה מתיחות, עושה ככה, בום, ברח לו, נכנס לו החץ ברגל. רח, משך את זה, כולו מדמם. היהודי מחייך, אומר לו, אל תדאג אדוני המלך, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם עושה זה רק לטובה. המלך בערה בו חמתו, לטובה, אתה מבסוט לראות אותי ככה, בוא נראה. מצא שם איזה בור, תפס אותו, בום, זרק אותו בתוך הבור, 10 מטר בפנים. אומר לו, נו, מה אתה אומר? זה לטובה? אומר לו, כן, השתבח שמו. אני משאיר אותך שם, אני הולך. אם באמת זה לטובה, שם כבר ידאג לך.
הלך. הלך שעה ברגל, קפצו עליו קניבלים. אוכלי בני אדם. שמו עליו רשת, לא יודעים שזה המלך. תפסו אותו, הביאו אותו, עומדים עכשיו לשחוט אותו גלת כשר, מכינים שם את הסיר. אחד מרביץ לו מכות על הראש, אומר, למה אתה מרביץ לי? אתה אומר לו, אתם עומדים הולכים להרוג אותי, אז למה אתה נותן לי מכות על הראש? אומר לו, שלא תאכל לנו את האורס. אומר לו, למה אתה שואל איך קוראים לי? אומר, שאני יודע מה לרשום בתפריט. יצור הקניבלים האלה, לסוף הורידו אותו, פתאום רואים שיש לו דימום ברגל. שלא נדבק ממנו, אולי יש לו זיהומים. לא, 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 אתה לא, לא רוצים לאכול אותך, לך. תלבש ותברח. אז הוא רץ רץ, בא ליהודי, אומר לו, וואלה, צדקת, תראה, זה הציל את חיי, החור הזה. אמרתי לך שזה הכל לטובה. אומר לו, בסדר, עליי זה לטובה הוכחת, אבל למה אתה פה בבור כבר שלוש שעות? אומר לו, איפה השכל שלך? אם אני לא הייתי בבור והייתי הולך איתך, אחרי שראו שלך יש חור ברגל, היו בודקים, רואים שאני נקי, שוחטים אותי! הבנתם? זה משל ככה מליצה על כל החיים של האדם. בוכים ומבינים אחר כך. בוכים ומבינים אחר כך. שמחים על מה שיכול להיות רע מאוד בשבילנו. בוכים על מה שיכול להיות טוב מאוד בשבילנו. כי אנחנו לא יודעים. אנחנו משערים. שעשיו נולד, לא אמרו ליצחק מזל טוב? אז באו אליו, וואו, איזה ג'ינג'י חמוד. השתבח שמו, זכית בתאומים, נכון או לא? שאדולף נולד עם העיניים שלו וחיבקו אותו, איזה ילד חמוד, בלונדיני, עיניים כחולות וזה. מי חלם שזה יהרוג 50 מיליון איש? אמרו מזל טוב או לא אמרו? שיאיר לפיד נולד לטומי, לא אמרו לו מזל טוב? אני פעם שלחתי לו מכתב, אמרתי לו, לפי שיטתך, היו צריכים להכניס אותך ל-20 שנה מאסר על ניסיון לרצח. באיזה רשות חתכת לילד של חייר חתיכה מהגוף? הרי אם היית חותך לו את האוזן, כולם מבינים שהיו צריכים להכניס אותך לניסיון לרצח, נכון? אז חתכת לו במקום אחר. ואתה שטוען שהתורה זה כלום, זה לא בורא עולם, אז באיזה כוח באת וחתכת לילד חתיכה מהגוף? מה הוא ענה לי? לא ענה, אלה אף פעם לא עונים. יהי רצון שאנחנו נתחזק, נדבוק באמת, ניכנס ליום הדין, זכאים, בעזרת השם, ונעבור את כל התקופה הזאת של מידת הדין בעולם. בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא.